שהופך פה עולמות בארץ, אין יום שאני לא מקבל הודעות על הפעילות שלו הענפה פה בארץ. בעזרת השם שיעלה ויצליח עוד ועוד. צריכים הרבה דרשנים שאומרים את האמת, ואין הרבה, לצערנו הרב. אבל יש כמה עכשיו שהם מתחילים לזרוח. אם יהיה עוד איזה 20-30 כאלה, צ'יק צ'ק יהיה פה מהפכה גדולה בכל העם. שעומדים ואומרים את האמת, ולא פוחדים מביזיונות, ולא פוחדים מהתקפות, ולא מה יגידו, ומה ייתנו, ומה לא ייתנו. אם כבר מדברים על זה, תדעו לכם שכל אדם בחיים יש לו חותמת, נכון? חותם שלו, או שחותם, או שחותם חתימה. חתימה זה סימן הזיהוי של האדם. חתימה יכולה להזיז מיליונים, חתימה, 100 מיליון דולר, חתימה. אין חתימה, המחשב לא מזהה את החתימה. יש קשקוש מסוים. חתימה זה חותמו של האדם. מה חותמו של הקדוש ברוך הוא? מה החותמת של השם? אמת. פירוש זה מעל הכל. מעל הכל. מעל מה יצא לי מזה, מעל מה אני ארוויח, מעל מה יגידו, מעל כמה ביזיונות ייתנו לי או לא ייתנו, מעל כמה שבחים אני אקבל, מעל כל החישובים הפוליטיים. האמת חייב להיות מעל הכל. מי שרוצה להיות צדיק בעולם הזה, צדיק אמיתי, לא בלוף. זקנים יש גם להודים, גם החמאסניקים יש להם זקן, זה לא אומר כלום. כיפות, חצי עולם יש לו כיפות. מה, ערבים אין להם כיפות? הודים אין להם תרבושים? גם כיפות זה כלום. מה שבאמת חשוב זה מלבד באופן כללי תיקון המידות שהגאון מווילנה כבר אמר שזה כל האדם, מעל הכל זה מידת האמת. מי שיש לו מידת האמת, רק כוס אחת שים פה, כן, תודה. מי שיש לו מידת האמת, רבותה, אני חוזר שוב, זה מעל הכל. אם אתה תצליח בעולם הזה להגיע לרמה שאתה איש אמת, אתה לא תאמין איזה חיים יהיו לך. לא תאמין, לא תאמין. תשתגע, תראה איזה הבדלים. אף פעם לא משקר, אף פעם לא מתחמן, כל דבר באופן פשוט, זו האמת, לא יודע, לא, מה, אבל נפסיד. מה אני אעשה? אני לא מנהל את העולם. אבל יבזו אותך. מה אני אעשה? אז יבזו. אבל תפסיד את הבית. ייתנו את זה להוא. אבל מה אני אעשה? יש לקדוש ברוך הוא, הוא רואה הכל, ואם מגיע לי, הוא יחזיר לי בדרך אחרת. ככה זה העולם, רק זה עניין של אמונה כמובן. מה גורם לאדם לבטל את מידת האמת שבו? הרי לכל אדם מתוכן יש איזו מידת אמת קטנה, לא? גם הנוכל הכי גדול פעם פעמיים בחודש אומר איזו מילה אמת, לא? אין כזה דבר, כל השנה רק שקר יצא לו מהפה. גם החמאס שכל הזמן משקרים, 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 פה ושם אמרו מילה אמת, תפסנו חייל! זה יצא בסוף אמת, מה נעשה? יוצא קצת אמת פה ושם. אפילו אצל הנוכלים הכי... אני פעם היה לי חבר בילדות. לא חבר, הכרתי אותו, דרך חברים. הוא היה שקרן פתולוגי. לא יכול בחיים להגיד מילה אמת. היה ממש בלתי אפשרי למצוא אצלו מילה אמת. היה מספר סיפורי וממציא דברים. משהו מבהיל היה באבא ילד הזה. אבל פעם אחת אמר אמת. אבל גם כשאומר אמת, אף אחד לא מאמין לו. אבל נקודת האמת קיימת בתוך כל אדם, רק לפעמים מתה. היא מתה לפעמים. אז אני אומר, מה גורם לאדם שמידת האמת שבו מתבטלת? לגמרי כמעט, 99%. מה גורם לזה? לכל בעיה בחיים, רבותיי, יש שורש. אדם עכשיו יום אחד קם בבוקר, התנפחו לו הפנים. שומעים? ככה, כמו מלון הפנים שלו. איזה כאב ראש, חום, כאבים פה. הוא בא לרופא שיניים. מה הרופא שיניים עושה? מתחיל, נותן לו זריקה, מתחיל לקדוח בתוך השן, מתחיל לנקות, זה בפנים, פותח לו את השן. מה קורה? נותן לו כמה כדורים, תבוא, אומר, תבוא עוד שבוע. שתרד הנפיחות, אינפקציה, אי אפשר לעבוד, נכון? אז עכשיו הטיפש הזה הלך הביתה, אומר, הנה, נהייתי יפה עוד פעם. כבר לא מכוער, ירדה לי הנפיחות, בסדר, הנה מה, אין גם כאבים, נתן לי כמה כדורים, נגפרה הבעיה.
אבל כל אדם נורמלי יודע, הבעיה לא רחוקה מלהיפטר. אתה רק טיפלת לא בבעיה, אתה טיפלת רק בסימפטומים של הבעיה. בסימפטומים של הבעיה. בבעיה עצמה לא נגעת. נסעת במכונית, פתאום אתה רואה המחוק של המכונית מתחיל לעלות, חום, חם. נדלקת מנורה מהבבת, טוט, טוט, טוט. מהר אתה עוצר, הולך למוסך. אומר לך המכונאי, יש שתי דרכים לטפל בבעיה. דרך של 5 דקות ודרך של יומיים. איזה מהם אתה רוצה? 5 דקות זה 100 שקל, יומיים 2,000 שקל. מה אומר הבן אדם? בטח 100 שקל, מה? 200 שקלים, 2,000 שקלים, מה? 100 שקל, אתה יכול לפתור את הבעיה? אומר, כן. אומר, בסדר, אומר, שב שם 2 דקות, תחזור. חוזר, הנה, אתה רואה, הכל בסדר. נוסע 100-200 מטר, פוצץ המנוע, נשרף כל האוטו. מה עשה המכונאי? הוא לא טיפל בבעיה, הוא טיפל בסימפטום. היה אור אדום, חתך את החוט. הבנתם? או לקח מים קרח, שפך על המנוע. לכאורה, פתר את הבעיה, הנה, קירר את המנוע. אבל לא טיפל בשורש הבעיה. רוב הבעלי תשובה היום בעולם הם רק מטפלים בסימפטומים. אף אחד לא נוגע לשורש הבעיה. נולדת עצבני, נשארת עצבני. נולדת גאוותן, נשארת גאוותן. היית חילוני, מלא בתאוות וזה, אתה עדיין בעל תאוות. כל אותו דבר, מה? שמת כיפה, שמת זקן, ביג דיל, מה? ביג דיל, מה? מה זה משנה את האדם, מה? שם חתכת בד על הראש, הוא השתנה במשהו. זה... לטפל בשורש הבעיה אי אפשר ללא תורה וללא רצון. צריך רצון להשתנות. מי שלא רוצה להשתנות הוא אף פעם לא ישתנה. בחולה שלא רוצה לבוא ולהיות מטופל ולקבל את הכאבים של השינוי, ניתוחים, חתכים, זריקות, בעיות, אשפוזים, כאבי מוות, כדי להתרפא הוא לעולם לא יתרפא. מי שלא רוצה להתרפא, לא יתרפא. נרקומן שלא רוצה להיגמל, טוב לו עם הסמים, יכול להיגמל? רק שהגיעו מים עד נפש, הוא מבין עוד פעם, פעמיים אני מת. והייתי על סף המוות, ואז הוא בא לרופאים, אני נכנע, הנה, הנה. תסגרו אותי, שימו לי אזיקים, תנהלו אותי בכלוב, תנו לי מה שאתם רוצים, תרופות. אני לא יוצא מפה חודש, תפלו בי, נקו את הגוף. אז הוא סובל, דופק את הראש בקיר, הורק את עצמו, ניצל, ניצלו חייו. בעל תשובה זה אחד שמתחיל להתרפא, רק מתחיל להתרפא, אבל עדיין הוא חולה נפש ב100,000 בעיות. קמצנות, מחלת נפש. גאווה, מחלת נפש. עצלות, מחלת נפש. אגואיסטיות, מחלת נפש. מחלת נפש, מה? קנאה, מחלת נפש. קינה, מחלת נפש, מה זה? כל אחת מאלה זה מחלות נפש, מה זה? אנשים חושבים, חולה נפש זה משוגע שמדבר עם עצמו. אתם מכירים את אלה בפארק? מה נשמע משה? תפסיק לבלבל את המוח, יצחק. אתה עושה ככה, פרצופים, מימין, שמאל, מכירים את אלה? משנים את הקולות, עושים פרצופים, תיאטרון בובות. נכון, זה לא, מסכן, איבד את שפיות דעתו, אולי יש בו דיבוק, לא יודע. אבל מה, אחד שהוא גאוותן יותר טוב ממנו? כל מקום שרוצה להיות מסמר העניינים, חפש כבוד, יושיב אותו בפינה כמו איזה כלבלב, 10 שנים הוא שונא את אחיו. הייתם איפה הושיבו אותי בחתונה? אתה עוד רוצה שאני אגיד לו שלום? כל מיני דברים כאלה, שאתה רואה על אנשים סקנים, כמה הם סובלים. הגאוותנים הם הסובלים הכי גדולים. אלה שמסביבם סובלים, הגמרא אומרת, מאן דיעיר אפילו על אנשי ביתו לא סובלים אותו. אבל הוא בעצמו המסכן הכי גדול. זה שמסביב הגאוותן, פה ושם נפגע. ומי כל רגע בחייו סובל? הגאוותן. כל רגע, הרי רוב האנשים לא, מי אתה? מי, מה, למה אני צריך לכבד אותך? למה אני צריך שתחב אותך? למה אני צריך להושיב אותך במקום הכי טוב? אנשים לא מבינים, אבל הם לא מבינים מה עובר על המסכן הזה. ומי שקמצן, תחשבו לכם איזה חיים נוראים. כל פעם שמוציא כסף מהכיס, שעה של כאבי לב. אז זבוב וזבובה התאהבו ביניהם. זבוב וזבובה, או זבובית, לא יודע איך אומרים את זה בעברית. בכל מקרה, אחרי שהרומן ביניהם פרח, פתאום נעלם הבחור. נעלם הזבוב. שבר את ליבה. חיפשה אותו בכל המקומות, בפחי זבל, בכל המקומות.
לא מצאה את שהפתה נפשה. אחרי שלושה חודשים הגיע הפרחח. חזר. היא כבר שבועה רצוצה. איפה היית? אומר, מה לא תאמיני. איזה אחד פתח את הארנק. אני נחתתי בתוך הארנק, סגר את הארנק, שלושה חודשים לא פתח את הארנק. קיבלתי מעשר. שלושה חודשים. סוף סוף פתח את הארנק היום, הוציא את הרישיון. מהר ברחתי. יש כאלה אנשים. כל דבר הורג אותם. אדם שותה אצלו בבית כוס שתייה, כמה עולה כוס שתייה? 10 אגורות, לא יודע כמה. גם זה הוא מקפיד. העין שלו על כל דבר. כל דבר ודבר. אדם הולך על הדשא שלו, בגינה. איזה אחד ברחוב הלך, הילד שלו עולה על הדשא. צועק מהחלון, היי, חצוף, השגת גבול, חילול השם, מה קרה? מה הנזק? אפילו לא סנט. מה הנזק? חולה נפש. ויש עוד סוגי מחלות נפש. יש אנשים, זה נקרא OCD. אתם יודעים מה זה OCD? חזקה, שולטים. כן, OCD זה אחד. אני אתן לכם דוגמה מהחיים, תבינו ברגע. מה אני עכשיו אתחיל לדקלם לכם? דוגמה מהחיים. יש לו, הוא מוריד את הנעלי בית לפני שהולך לישון, שם אותם מקבילות זו לזו. הילד בא, הזיז את זה 2 סנטימטר ימינה, הוא קם, מוציא את השמיכה, הולך, מיישר ככה את הנעל, חוזר למיטה. מכירים את האנשים האלה? מכירים או לא? חונה את האוטו, טיפה הוא עקום. חוזר, חוצה את הכביש, מניע, מתיישר, לא טוב, חוזר עוד פעם, חוזר, נכנס, חוזר. מחלת נפש. יש אנשים, דרך אגב, חרדים, חזק, פנאטים, שיש להם את המחלה הזאת. לא יכולים. דוגמה, אפילו יכול להיות ראש ישיבה. ראש ישיבה. במיוחד שיש לו ישיבה של בעלי תשובה. עכשיו, איזה בעל תשובה מסכן, יום אחד לא יתעורר לתפילה. יו, איזה עכשיו נאומים, איך הוא בא, דופק לו בדלת, יורד חזרה, אומר לו, טוב, אני עוד 5 דקות, תן לי לצחצח שיניים. נטילה, אני אתלבש, אני יורד. 6 דקות, עולה חזרה. אמרת 5 דקות, בסדר, אני לא התכוונתי 5, 7. יש לך עוד דקה, עוד דקה הוא לא בא, נותן לו מבטים. בטח שהוא יחזור להיות פושע, מה? אם זה הפנים של הדת, אנשים יש להם מחלות נפש. התורה יכולה לרפא את כל סוגי המחלות נפש, בתנאי שאתה ער לזה שאתה חולה, זה א'. קודם כל, אתה צריך להבין שאתה חולה, ודבר שני, אתה צריך לרצות להתרפא. אם לא, אתה תלמד תורה, תהיה גדול הדור, ואתה עדיין חולה נפש. ראינו כבר בעולם אנשים שיודעים הרבה תורה, והמידות שלהם סופר סופר נוראיות, סופר. לא יאומן שזה אנשים מתנהגים כמו ילדים בני 4. כמו בני 4. מי יבוא ילחץ למי קודם כל את הזה? מי יבוא ראשון, מי יבוא שני? מי ידבר ראשון, מי ידבר שני? מי יגידו עליו ככה? איך יקראו לי? מה יכתבו? איך ישימו אותי בפלייר? כל מיני דברים שאתה רואה, אתה לא יודע אם לפקוט או לצחוק. למדת תורה כל כך הרבה שנים בישיבות, ואתה מתנהג כמו ילד בעזה? אחמד הקטן מעזה עבר אותך במידות. דרך אגב, שתדעו, כמה שאתה יותר גדול בתורה, העונשים בשמיים יותר גדולים. אתם יודעים את זה, אתם מבינים למה, נכון? אדם שעבר קורס, לימדו אותו טוב טוב בעבודה, איך מלחימים, אלקטרוניקה, איך לא שורפים, והשני לא הספיק לעבור קורס. אחד שרף טלפון, השני שרף טלפון לקליאנט. על מי הבוס רותח? זה שלמד, לא? כן, נכון או לא? אב יש לו 2 ילדים, אחד איינשטיין, אחד פלגמט. לא מבין כלום, ראש אטום. בעל הראש אטום קיבל 60 בבחינה. זה מסיבות, בלונים בבית. הגאון קיבל 90, איזה פרצוף 9 באב. מסתובב אבל וחפוי ראש. נכשלת בגדול. מה נכשלתי? 90. אצלך 90 זה כישלון. אצלו 60 זה הישג. אדם שלמד הרבה תורה, קורא ספרי מוסר, ובסוף נשאר אחמד הקטן מעזה. אז מה,
מאלה המסכן ההוא גדל בשכונה, כדורגל, ים, מתקות, מה הוא יודע מה החיים שלו? תשאל עכשיו את אלה בחוף הים, תלך עכשיו תסתובב, אל תלך, סתם, אני רק אומר, מדבר בכאילו. אם אתה עכשיו הולך בחוף הים, 10,000 איש תשאל אחד אחד, סלח לי, excuse me, כן? מה תכלית החיים? מאיפה נפלת עלינו עכשיו? כבד נפלת עלינו. אף פעם לא חשבתי על זה. בן 60, מה תכלית החיים? אף פעם לא חשבתי על זה. מה תכלית החיים? איש אינו יודע. מה תכלית החיים? להיות מלומד, תואר ראשון, תואר שני. מה תכלית החיים? להיות דוגמנית. מה תכלית החיים? להיות כדורגלן. מה תכלית החיים? להיות פוליטיקאי. מה תכלית החיים? להיות חייל בקומנדו. מה תכלית החיים? להיות דוקטור. מה תכלית החיים? אכול ושתו כי מחר נמות. מה תכלית החיים? אף אחד לא יודע. אף אחד לא יודע. היחידים שיכולים לדעת מה תכלית החיים זה אלה שהם עמלי תורה באמת ולמדו לעומק, והם לאט לאט מתבררת להם התמונה. למה קוראים לעולם הזה עולם? מלשון העלם. שום דבר לא ברור, לא מובן מאליו. כדי לגלות את האמת שבעולם, בן אדם צריך להזיע, כמה שנים, כמה, עד שמתבררת לו האמת. מה, אתם חושבים אברהם אבינו יום אחד עשה הוקוס פוקוס ונהיה אברהם אבינו? מגיל 3 התחיל לחפש, עד שבגיל 48 הוא התחיל לעשות סמינרים להחזרה בתשובה. זה הרבה שנים, 45 שנה תהליך. 40, בשנת 2000, שומעים, הרי אברהם אבינו, הוא נולד 1948, ואז בשנת כתוב, העולם הזה 2000 שנה תוהו, 2000 שנה תורה, 2000 שנה ימות משיח. אם מסתכלים על התאריכים של אברהם אבינו, רואים שבדיוק בסוף ה-2000 שנה הוא באמת התחיל ללמד תורה. 1948 נולד, גיל 52, התחיל לתת סמינרים, סוף סוף התחילו ללמד את האמת של העולם בשנת 2000, לבריאה. אנחנו 5775 היום, אז היה 2000 לבריאה. ואז מאז התחילה התורה באופן רשמי, וכעבור 1,000 שנה בערך קיבלנו אותה, כלומר כעבור 200 שנה קיבלנו את התורה, וכעבור 1,000 שנה נכתב התלמוד, 1,200 שנה אחרי, ועד שהמוראים סיכמו רבשי ורבינה את התלמוד, בדיוק 2,000 שנה. ומאז ימות משיח. מאז חורבן בית המקדש, הכנה לימות משיח. בעצם התחיל התהליך של הגאולה, אמנם זה לוקח המון זמן, אבל זה תהליך ארוך מאוד. כי הרי ידוע שכתוב בנביא, אני השם בעיתה אחישנה. אני השם בעיתה אחישנה. מה פירוש? יש שני אפשרויות לסוף. אחד, לפני הזמן, יש לוז, לוח זמנים. לוח זמנים מתוכנן מתי יבוא משיח. מתי? סוף, אחרית הימים, בתקופה. אבל אפשר שזה יקרה 1,000 שנה לפני. אבל זה לא יקרה 4,000 שנה לפני, לא. אבל זה יכול לקרות בכל יום מ-2,000 שנה האחרונות של העולם, זה כן. זה נקרא אחישנה, להחיש את הגאולה. זה כבר לא קרה ולצערנו כבר לא יקרה, גברנו. נכנסנו כבר לאחרית הימים לפני 25 שנה, אם מחלקים את העולם ל-24 רבעים, כל 1,000 שנה זה 4 רבעים, נכון? 250 שנה כל רבע. 6,000 שנה לחלק ל-24 חלקים, 250 שנה כל רבע. כמה רבעים עברו מתוך 24? 23 עברו כבר. 5,750 זה 23 חלקים, הלכו. אנחנו בחלק האחרון, כמה שנים בתוכו? 25 שנה בחלק האחרון. זאת אומרת להגיע לשנת 6,000, יש 225 שנה נשארו. אבל חז"ל כבר אמרו, באלף השישי ולא בסופו יבוא הגואל. לא בשנייה האחרונה. עושים כל מיני חישובים, יש חשבון 200 שנה, יש כל מיני חשבונות. מה שנראה כרגע, שזה יכול לקרות כל רגע. העולם בשל, בשל. לפני 50 שנה העולם לא היה מוכן למשיח. כל התנאים שהגמרא נתנה, פני הדור כפני הכלב, קלה כמה בחמתה, החוצפה תסגה, אף אחד מהתנאים האלה לא היה לפני 50 שנה. כשאני הייתי ילד, חצי מהתנאים האלה לא היו קיימים. כשאני הייתי ילד בבית ספר א' ד' גורדון בבת ים בכיתה ח' בן 13-14, אחד בשכבה שלי
התחיל לעשן סיגריות, ילד בכיתה ח', ובת ים זה לא בדיוק מאה שערים, כן? לפחות לא אז. היום יש הרבה בעלי תשובה, אבל אז לא היה בכלל בעלי תשובה. היה גולשים ועבריינים, זה מה שהיה אז. שומעים? ובליינים. זה מה שהיה, מה? כמה דוקטורים יצאו משם. בקיצור, אז שהבחורצ'יק הזה התחיל לעשן סיגריות, כל העיר רעשה וגעשה. אפילו אבא שלי אמר לי, בואי נה, תיזהר לא להתקרב לג'ינג'י הזה, תיזהר. שהוא בא, תברח, תעשה את עצמך שאתה לא שם. כל ההורים בעיר היו בלחץ. למה? יש בחור בכיתה ח' התחיל לעשן סיגריות. אבל לא היה מעשן ככה בבית ספר ליד כולם. היה הולך בפינה מעשן והפכו אותו לפושע של העיר. אין, כולם ידעו, הוא ראש המאפיה. למה? מעשן סיגריות. זה היה לפני 30 שנה. דור, דור אחד. אפשר לקרוא לכזה דור, פני הדור כפני הכלב? לא בדיוק. אם מי שמעשן סיגריה נחשב עבריין, סימן שמצב הדור לא כזה אנוש. היום מי שמעשן סיגריה עבריין, היום השם ירחם מה אנשים עושים. מה קורה עם הנוער בכיתה ח' היום? לא רוצה להגיד לכם כבר. אז מה? אז תראו איך העולם מדרדר בדור אחד. פעם, כשאני הייתי ילד, אדם רצה שתהיה לו חברה. אדם, נער, מתבגר. היצר הרע התפתח בו, הכיר בחורה, מאז בריאת העולם גברים מתאבים לנשים והפוך. זה לא דבר חדש בדור שלנו, זה תמיד היה. רק מה, אנשים היה להם מידת הבושה ואילצו את עצמם לרסן את עצמם. בטח שבחורה מצא חן בעיניה איזה בחור, מה הייתי לך לדבר איתו כמו היום? לא, זה לא היה נהוג. הגמרא אומרת, דרכו של גבר לכבוש את האישה ולא הפוך. היום, אם החכמים היו היום בדורנו, חצי מהגמרא הם היו משנים. חצי מהגמרא היו אומרים, איך כתבנו כאלה דברים? בכלל לא שייך היום. למשל, לפי הגמרא הם כותבות, כל בני, בנות ישראל ענוגות וחסודות, שמורות, צנועות. תביא את החכמים עכשיו דקה אחת שהסתובבו בתל אביב, היו אומרים, חבר'ה, צריכים לקרוא לכל הספרים בעולם של התלמוד, צריכים לעשות קצת תיקונים. תיקונים. רש"י כותב, לפני 900 שנה, לא הייתה יהודיה אחת בעולם שהיא לא בתולה. ולא רק זה, הוא כותב יתרה מזה, שאפילו הגויות כולם היו בתולות. אפילו גויה לא העיזה להגיע ליום החתונה, שהיא כבר מוצר משומש. גויות, היו עושות עבירות אחרות, רש"י כותב. אבל היו שומרות על עצמם כביכול כשמגיעות לחתונה שלא יהיה להם ביזיון לגויות, אז קל וחומר לבנות ישראל. העולם הלך והידרדר והידרדר עד שהגענו לשפל הזה. אתם יודעים שאדם מגיע לשיא השפל, לתחתית של התחתית, מפה כבר אי אפשר יותר לרדת. כדור כבר פגע ברצפה, זהו, נפל ממגדל, נפל, יורד, מגיע לתחתית, מה קורה? מכאן אפשר רק לעלות מעלה. או שאתה נשבר ומתרסק ונגמר, או שאתה מתחיל לחזור חזרה. זה מה שקורה היום. תוררות מסיבית. יש כאלה נשברו, יש כאלה מתחילים לעלות מעלה. אז כל הדברים שכתוב אז היה בגמרא, כל הסימנים. למשל, כשאני הייתי ילד, כמעט כל קלה חיבדה את אמא של בעלה, בדיוק כמו שחיבדה את אמא שלה. אני לא אשכח, אני הייתי זוכר, אמא, היו קוראות אמא. אף אחד לא קרא לה בשמה הפרטי. רחל, עוד פעם באת לנו עם העיניים הגדולות שלך. רחל, אמרתי לך, תני חמצן, די. אל תקראי לי רחל, אני אמא של בעלך. תני כבוד. כבוד את רוצה? קוראת עליה תהילים. יש איזה אחד הולך ברחוב, פתאום רואה אמא של אשתו טובעת בנער. צועקת, משה! אז הוא הוציא את הסידור, התחיל, אשרי אשרי ביתך, הודיענו לך סלה, צועקת, משה! אז אומרים לו, מה אתה עושה? תשימה של אשתך, דרך, תקפוץ, תציל אותה. מה אתה עכשיו מתחיל להתפלל? אומר, כתוב בשולחן ערוך, להתפלל מנחה בשקיעת החמה. בסדר. אתם יודעים למה האדם הראשון האריך ימים?
לא הייתה לוחמה. אתם יודעים למה אדם וחווה, הקדוש ברוך הוא, לא ברא אותם סינים? הם היו אוכלים את הנחש, הורסים את הסיפור. 5 דקות בלו את הנחש. ראיתם איך הסינים אוכלים ג'וקים ותולעים או לא? חיים. איך האדם נוזל על השפתיים. תראו, אנחנו, כשאנחנו מברכים בבוקר, ברוך אתה השם אלוקנו מלך העולם שלא עשה אני גוי, מה אנחנו חושבים? הגוי הזה, השיקור, מסתובב ככה ברחובות. איזה מזל שאני לא כזה גוי. אבל זה באמת טעות. כשאדם מתפלל בבוקר, ברוך אתה השם אלוקנו מלך העולם שלא עשה אני גוי, הוא צריך לחשוב אובמה, ביל גייטס, איזה שחקן קולנוע מפורסם. על אלה הוא צריך כוון. את אלה טוב שלא עשית אותי. איך שהם עם ה-100 מיליארד דולר שלו? איך שהוא עם הנאומים שלו וכל הבלוף שלו? עם העניבה והמכוניות והשומרי ראש? על אלה צריך כוון, לא על הגוי השיקור ברחוב. זה זה. זה גם הגויים מתפללים, ברוך אתה השם שלא עשית אותי קריס. השיקור, מה? זה גם הם מתפללים, אומרים להשם תודה. זה לא חוכמה. חוכמה היא שעכשיו אתה צריך להגיד, ברוך אתה, איזה מזל שאני לא אחד כמו האפיפיור. כל הבלוף שנותנים לו כבוד וחי בארמון, ואני יודע מה, נשקים לו את היד ועושה, לוקח מים מהביוב, עושה עליהם ככה. על אלה אתה צריך כוון. טוב שלא יצאתי אחד כזה, אז וחלילה. היהודי הכי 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 שפל בארץ, באלף דרגות מהאפיפיור. באלף דרגות. רק מה, יהודי הוא אחראי להיות צדיק, אין ברירה, הוא נהנש קשות על העבירות. התחלתי להסביר רבותיי, חותמו של הקדוש ברוך הוא אמת. אני נותן לכם עצה לחיים שהיא לא באה ממני, היא באה מכל הספרים הקדושים, מבלי יוצא מן הכלל. תנסו לעבוד רק על המידה הזאת ברצינות. לא רק, תעבדו על הכל כמובן, אבל על זה בעיקר. תתחיל לאמן את עצמך להסתדר בלי לשקר. בלי לתחמן, בלי להעמיד פנים, בלי לעשות הצגות, בלי להיות צבוע, בלי להיות מה שנקרא באנגלית politically correct, בלי להתחנף לרשעים, בלי להעמיד פנים. עזוב אותך מלהיות שחקן, זה השם לא סובל כאלה אנשים. אחד שאין תוכו כברו. תהיה אמיתי, תהיה איש אמת. תמיד תודק, הרי מה זה יהדות? אם שואלים אותך מה המילה יהודי במילה אחת, תגיד לי מה זה יהודי. מה התשובה? מילה אחת, מודה. מודה מלשון תודה ומודה מלשון אמת. מודה, הכל אמת. אני מודה. ואני גם מודה לך מלשון תודה, זה כל היהדות. כל החיים האלה זה לאמן אותך, להיות אסיר תודה, לא כפוי טובה חס ושלום. אסור להיות כפוי טובה זה דבר נורא, כפויה טובה, וואה. השם מתעב את כפויי טובה. עמון ומואב הפסידו את הזכות להתגייר לדורי דורות על כפיות טובה, על דבר שהיה עולה להם דולר. דולר! על דולר הפסידו חיי נצח. דולר! מה, כמה עולה כוס מים היום? עכשיו הייתי באתי לקנות בקבוק מים, בניו יורק זה היה. בשדה תעופה, אני בדרך כלל לא קונה מים. תמיד יש לי או אני שותה מהבית או במכונית, זה נכנס, אין לי זמן ללכת חנויות. הייתי צמא מאוד. אז ראיתי שם איזה בקבוק מים, לקחתי בקבוק מים, אני נותן להם $5 בקבוק מים, משכנתה. בקבוק מים $5. אפילו, אף על פי כן, זה הכי יקר שיש בעולם. שדה תעופה בניו יורק $5 בדוכן. מקומות אחרים, כלום, כמה עולה, לא יודע איך עולה בארץ, אבל... כמה עולה בקוס מים? אז בכלל לא בקבוקים, היו מביאים מהנהר. על זה שלא קידמו אתכם בלחם ומים, הם לעולם לא התגיירו, לעולם. למה הסבא של הסבא של הסבא שלכם אברהם הציל את הסבא של הסבא שלהם לוט? והם יצאו לעולם בזכות לוט, שזה הסבא שלהם, והם לא מכירים לכם טובה, לא מביאים לכם איזה חבית מים, וכמה חתיכות לחם, כמה עולה לחם, כמה גרגירי חיטה, תוכנים, מרביבים מים, מה העלות של לייצר לחם? 20 אגורות, כמה עולה פרוסת לחם? בדולר הם הפסידו חיי נצח. הערבי הרוצח, הישמעאלי עצמי דם, יכול להתגייר. הנאצי, אבא שלו היה היטלר, נכד של היטלר יכול להתגייר.
נכד של ערפאת יכול להתגייר. שומעים מה מדובר פה? נכד של ג'ון מהאוניברסיטה בניו יורק לעולם לא התגייר. למה? הוא בא מזרע של כפויי טובה. אז הכפיות טובה, אנשים לא שמים לב מה זה. והיום רובנו, לצערי הרב, אני חייב להודות על האמת, מי יותר, מי פחות, מבלי יוצא מן הכלל, מבלי יוצא מן הכלל, יש בנו מידת כפיות טובה, אם זה לאישה, אם זה להורים, אם זה לרב, אם זה לעוזרים שעוזרים לך, אם זה לתורמים, לכל דבר ודבר, מה? עצם זה שיש לך בעולם חרדים שמבזים חיילים, למשל. חרדים שמבזים חיילים. נכון שההשקפה של הצבא זה לא בדיוק שולחן ארוך. נכון שהמדינה הזאת הוקמה על הקומוניסטיות ועל הציונות שהם שונאי תורה. נכון. מכירים את זה, לא נולדנו אתמול. אבל עכשיו יש איזה חייל מסכן, מה הוא מבין בציונות? מה הוא מבין בקומוניסטיות? הוא מבין מי היה הרצל? הוא אפילו לא יודע מי זה. היום בדור החדש, הוא רואה תמונה שלו בדרך להרצליה. פעם לקחו אותו לטיול מהבית ספר, ראה אותו בכנסת, חשב שהוא איזה רב עם הזקן. מה החייל הזה בן 18 יודע מציונות היום? מה, באים, מבזים אותו, מקללים אותו. עכשיו, הבן אדם הזה הולך, מסכן את עצמו, עומד עם נשק, אוכל ביזיונות, ערבים מתעללים בו, לא יודע מה. בסוף הוא בא אליך ועושים לו לינץ'. והם חושבים שהם צדיקים. בסדר, אנחנו לא אמרנו שאתה צריך להזדהות עם השחיתות שיש בכל מיני מקומות. לא אמרנו שאתה עכשיו בא לשבח אותם על זה שהצבא הולך נגד התורה והחיילות מתלבשות לא צנוע וכוחי ועוצם ידי. מכירים תחלואי החברה? בכל מקום יש תחלואים. בישיבות אין תחלואים? חסר בעולם שלנו תחלואים? מה? ודאי יש בכל מקום. אם תרצה לשפוט כל אדם ואדם, בסוף תמצא שכולם רשעים. בודדים, בודדים יעברו את מבחן הצדיקות. אנשים כמו רב בן ציון אבא שאול יעברו, כן. רב אלישיב יעבור. בודדים יעברו, בודדים. אני אומר לכם, בודדים. בודדים. אני פעם ראיתי אחד שהוא היה, הוא באמת בעל אמונה. בעל אמונה, אני מודה, הוא בעל אמונה גדול, באמת. רואים שהוא בעל אמונה, הוא מוכן להסתכן בהפסד של הון. ככה, כמו סרגל, יקה. עם כל הזה שהוא בעל אמונה, שאנחנו אני באופן כללי יודע שאנחנו לא מתקרבים לקרסוליים שלו. פעם אחת הוא בא אליי, אומר לי, תשמע, אני, אין לי יותר כוח לנהל את הישיבה. יש לו איזו ישיבה באיזשהו מקום בעולם. אין לי כוח לנהל את הישיבה יותר. קשה לי, אני רוצה לפרוש, לשבת, לחזור לימים שלמדתי עם חברותה. קח את הישיבה. אתה מכיר, מכירים אותך בכל העולם, אתה יהיה לך קל לנהל את הישיבה. תמצא כמה גבירים שיתנו כסף, תביא מצידי רב שיהיה במקום. קח את הישיבה, הנה הפנקס צ'קים, הנה המפתחות. הוא אומר לי, לך לרב פלוני, תגיד לו שאני פורש, שיבוא, ייקח את הישיבה. ואתה תהיה אחראי על כל הכספים והכל. אמרתי לו, טוב, אני שומע בסדר, אני אפנה אליו. אמר לי, יופי, תודה רבה. באתי לאותו רב, אמרתי לו, כך וכך הם הדברים. תראו מה זה, עד איפה זה מגיע, אפילו שאתה מתעסק עם הצדיקים של הדור. אני אומר לכם, לבן אדם הזה הוא בעל אמונה, אני לא מגזים. הוא באמת בעל אמונה. ולא רק זה, הוא גם אדם ישר, הוא אדם מנומס, הוא אדם מגון, הוא חרדי אמיתי, לא בלוף. לא יודע מה זה ספורט, כדורגל, בלוף, הוא לא חי בעולם הזה, הוא בא מעולם האמת, מעולם הנקי, הנקי שבחרדיות. זאת אומרת, יש הרבה שבחים לומר על אותו אדם. ואז מה קרה? תראו איזה דבר. הלכתי לרב השני, אמרתי לו, אתה מוכן לקחת את הישיבה? הנה, ישיבה מוכנה. 40 בעלי תשובה, מתמידים בתורה, אני אדאג לכספים, אני אלך לדבר עם כמה אנשים, יחזיקו את ה... יש כבר תורמים לישיבה, הם לא יברחו. נשפר, נוסיף עוד כמה. אומר לי, כן. אמרתי לו, יאללה, אז בוא, תבוא היום בארבע, תן שיחת פתיחה. אומר לי, איך אני יכול להיכנס לשם בזמן שהוא עוד שם? אני לא יכול עכשיו, כאילו שאני גירשתי אותו משם. שיודיע שהוא פורש, מחר בבוקר אני אבוא. הגיוני? תודיע שאתה פורש, אני אבוא. לא שאני עכשיו באתי, כאילו עשיתי הפיכה, גירשתי אותך. זה לא נראה טוב, הוא צודק, יש לו נקודה, אוקיי. אמרתי לו, אתה צודק, אני אגיד לו. באתי להוא חזרה.
אמרתי לו, הרב ההוא הסכים, בסדר. תן את המפתחות, תן את הפנקס צ'קים, מהיום ועלה אני אדאג להכל. אני אעשה את העבודה השחורה, הוא יבוא, יהיה ראש ישיבה פה. תסתכל עליי, אומר לי, ומה יהיה איתי? ככה, במילים האלה. אמרתי, מה? אומר, ומה אני אעשה? אמרתי לו, מחילה, אתה אמרת לי שאתה רוצה לך ללמוד, ונמאס לך, וקשה לך. אומר לי, כן, אבל מה, יש לי משפחה, ואיך אני אתפרנס, וזה. זה בעל אמונה. מה זה בעל אמונה? חבל לכם על הזמן, כל תפילה שלו זה בחוצבת ערים. אמרתי לו, אני מחילה, אני עשיתי בדיוק מה שאתה אמרת לי. נפגע. נפגע לאיזה כמה ימים. חזרתי להוא, אמרתי לו, מה היה? התחיל לצחוק. הוא אומר, אתה יודע למה אמרתי לך? תגיד לו קודם כל שיודיע שהוא פורש, אחרי זה אני אבוא, כי ידעתי שבדיוק ככה יהיה. אני הופיע, ואז אני אגיד שלום, אני הראש ישיבה החדש, ואז פתאום אגיד, מי אמר? מה פתאום? כדי להיות באמת, לעבור את המבחן הצדיקות, זה... וכמה זהה ודם אדם צריך לירוק בעולם הזה עד שהוא מצליח להגיע למדרגה של צדיק אמיתי. מה, כל אחד נהיה בבסלי פה? מה? כמה אנשים אתם מכירים בעולם שיכולים לא לגעת בבשר, לא לשתות אף פעם אלכוהול, לשקול 45 קילו, כל היום להיות ככה מכוסה, בודק שלא יצא לו איזה שערה כאילו שהוא אישה. מה, גבר שיצא לו שערה מתחת לכיפה, יש בזה בעיה? איזה בעיה יש בזה? אפילו לא לפי הקבלה. מדרגות שלא חלמת. חכם בן ציון אבא שאול, שנודע לו שיש אחד שקוראים לו אבא בסלי, הוא הרי היה ענק שבענקים, והמקובל הכי גדול גם. אמנם הוא תמיד החביא את עצמו עד סוף ימיו, אבל הוא הלך פעם אחת להיפגש איתו, לא בשביל לקבל ממנו ברכה, כדי לראות אם הוא באמת מקובל. או שזה סתם כמו כל מיני בבות שקוראים לעצמם בבות. הלך לבחון אותו, לראות איך הוא אוכל, איזה עושה ייחודים, לא. איך אומרים, חקירת FBI. אמר 100% צדיק גמור, מקובל אמיתי הכל. וזה מאחד שידע את כל הדברים האלה. אבל כמה בבא סאלי היה? אחד אמר לי, הבבא סאלי הוא בבא בטרה. הבב האחרון שהיה, מכל הבבות שהיו בדורות, זהו, מכאן והלאה, המילה, התואר הזה, אחרי שקוראים לאחד כמו בבא, קוראים לאחרים בבא, זה קצת נראה ללבון לבבות האמיתיים שהיו פעם. אבל אנחנו לא נהיה הרי ברמה הזאת. אבל אני אומר לכם, עצה לחיים, מי שידבק במידת האמת, אף על פי, שכרגע אתה רואה שמבזים אותך, יורקים עליך, מקללים אותך, רצים אחריך, דופקים לך בדלת. החיים שלך היו על מי מנוחות, ועכשיו אתה רק כאב ראש יש לך. מה אני צריך את כל זה עכשיו? מה עשיתי? סיבכתי את עצמי? מה, כל דבר אני צריך להיות השרף של העולם, לצעוק? אם אתה תדבק באמת, הכל בחיים שלך בסופו של דבר יהיה לטובתך, הכל. לא תפסיד מכלום. אנשי אמת לעולם לא הפסידו. כבר לפני 2000 שנה חזל כתבו, אנשי אמונה עבדו, עוד מעט נגיד את זה בסליחות. באים בכוח מעשיהם, פעם היו אנשי אמונה. מה זה אנשי אמונה? אנשים שהיה להם אמונה גדולה, ואנחנו תלינו בהם תקוות. ידענו שיש לנו גדר שמצילה אותנו מהפורנות. הרב הזה והרב ההוא והמקובל הזה, היה לנו על מי לסמוך שיגנו עלינו, זה חלק מהצבא. יש לך כאלה חיילים, אז אתה לא דואג, למרות שאתה חייל לא כל כך חזק, אבל יש לידך איזה 50 חיילי קומנדו הכי חזקים שיש. בסדר, אז אני לא בדיוק פייטר, אבל אני בחברה טובה. אבל עכשיו שכל החיילים נהיו פחדנים, רק אתמול הוריד תאגיל, שמו אותו עכשיו בעזה, לא פלא, תופסים אותם בדקה, המחבלים. כל הקרבות פנים בפנים הפסדנו להם. כל הקרבות שהיה במלחמה האחרונה הם ניצחו בכולם. כל התקלות איתם מתו לנו חיילים, כל התקלות. נוראים, חטפו חלקי גופות. אני, כיוון שכל אדם ציבורי ממילא, לא רק אני, כן, אבל אנשים מגלים לי סודות שהרבה לא יודעים אותם פה במדינה. יוצרים איתי קשר, אני הייתי ביחידה זאת וזאת, וכך באמת היה שם, לא כמו שפורסם בתקשורת. ואני גם יודע דברים שהרבה לא יודעים אותם, שיש על זה צו איסור פרסום. גלים לי בשקט, אני כמובן שומר, אני לא מגלה שום דבר, כן.
אבל אני אומר לכם באופן כללי, באופן בלי להיכנס לפרטים, בכל הקרבות איתם עם המחבלים הארורים האלה הפסדנו. הם לא פוחדים מאיתנו יותר. כשאני הייתי ילד, פחדו ללכת פה ברחוב. ילד קטן היה לוקח אחד עם כפייה בן 50, הוא היה רועד מהילד. פוחד לדבר שלא אנשים הסתכלו עליו. מי היום פוחד מהיום? היום אתה הולך באירופה, אתה פוחד לשים כיפה. הייתי באיסטנבול, הזהירו אותי 10 פעמים, שלא תבוא עם כיפה, ישחטו אותך פה. בלגיה, מלא ערבים. עכשיו הייתי באמסטרדם, מלא ערבים. קנדה, מלא ערבים. מונטריאול, מלא ערבים. גם טורונטו. כל מקום שאתה הולך, הערבים השתלטו על המדינה. צרפת, לא צריך להגיד לכם מה הולך שם, כן? אולי כרגע לעת עתה, המקומות היחידים עדיין, שהם עוד לא השתלטו, נגיד, זה כמו מקסיקו אולי. גם בארצות הברית, כל פינה, אמרנו, זהו, זה עניין של זמן. כמו שהחכמים ניבו לנו לפני הסוף, הם השתלטו על כל העולם. איך אמר קדאפי? קדאפי פעם אמר, איך שהוא היה נראה אהבל, הוא לא היה כל כך אהבל. הוא אמר, מה אנחנו בכלל צריכים לראות כדור אחד? בשביל מה אנחנו צריכים? טרור, מלחמות. תביאו ילדים. זהו. ותשבו 100 שנה ותשתקו. כל העולם יהיה שלנו. מה עכשיו צריכים להילחם? מה, אין לכם סבלנות? תביאו 17 מוחמדים והכל יהיה בסדר, מה? והם גם משלמים לכם על זה. מה אתם רואים את זה? הישראלים, השמאלנים דואגים שיהיה למחבלים שלכם מה לאכול. מה אתם דואגים? מזל, או הם אומרים מבחינתם, מזל, אללה מצא לנו פריירים. מאכילים את המחבלים שלנו, מכשירים אותם לעתיד. בצרפת אותו דבר, מאיך הם מביאים? המצרפתים שולמים להם כסף על כל מחבל. בארצות הברית, אותו דבר. כל מקום של מודרניזציה וליברליות, שחושבים שהם חכמים, הם הכי מטומטמים בהיסטוריה. מקומות של אנלפבטים, ארצות ערב, ש90% מהציבור לא יודע קרוא וכתוב. ראית שם פעם מישהו שיבגוד בפרסיה במדינה שלו? ראית מישהו שיעיז לתת נאום נגד הממשלה שלו בזמן מלחמה? גם שמסתם יש ביניהם כאלה שחושבים ככה, ראית פעם מישהו שיעיז כזה דבר, מה יקרה לו? תוך שנייה, לא ייתנו בחיים לבוגד לפתוח את הפה, גם אם הוא צודק בדעות שלו. אף אחד לא יקום נגד העם וידבר, איך הם אומרים לזה? חופש הביטוי. חופש הביטוי של השמאלני זה הקבר של הימני. הוא רוצה להתבטא. אז עכשיו אחד, איזה חרדי אחד, ימות בגלל שהוא רוצה לדבר. הבנתם את השטויות האלו? זה המציאות, עולם השקר. אבל מה? בעולם שהוא כזה שקר, כמו שכתוב, כתוב שהעולם כולו יהיה, האמת תהיה נהדרת, כתוב מפורש בסימנים של לפני ביאת משיח. יהיה מאוד מאוד קשה למצוא את האמת. ויש כאלה מפרשים, האמת תהיה אדרים אדרים. מה פירוש? יש בעם שלנו הרבה הרבה קבוצות. קבוצות! חבד, ברסלב, סרוגים, סאטמר, חסידים, ליטאים, בעלי תשובה, ספרדים מלידה, תימנים, מלא מלא קבוצות. חיל הים, חיל רגלים, חיל אוויר, חיל זה, חיל מודיעין. כמו בצבא, מפוזר להרבה. בכל קבוצה יש איזה משהו שהוא אמת ויש גם שקר, אין מה לעשות. יש קבוצות שהשקר בהם הוא נוראי, שמביאים חורבן על עם ישראל, מה נעשה? אין מה לעשות. ויש מקומות שהשקר עוד נסבל, בגדר הנסבל. הבנתם? האמת תהיה נהדרת. אי אפשר, לא תמצא מקום אחד ששם כל האמת. כל האמת. למשל, אני אתן לכם דוגמה. תשאלו אותי, בסדר, יש כל מיני קבוצות. תגיד לנו בבקשה בעולם הישיבות של הלמדנים איזה שקר שם יש. חושבים, לומדים גמרא, לומדים מוסר. מה כבר יכול להיות רע שם? מה השקר שם? איזה שקר יש שם? כולם יושבים עמלים בתורה כביכול, כן? באופן כללי, מלמדים תורה, מלמדים מוסר, מלמדים על תיקון המידו, מלמדים את כל זה. אז איזה שקר יש שם? לא עובדים אלילים, לא, אני יודע מה, לא עומדים בתור לבבות, לחלק להם כסף. אז מה אתה רוצה? באים לתפילה, לא עומדים כל היום, עמלים בתורה, חיים יחסית פשוט, כל האברכים. אז איזה שקר יש שם? אז אני אגיד לכם, קודם כל יש גזענות בעולם שלנו. גזענות. מה זה גזענות? בן אדם מסוים לא יקבלו אותו בחיים לישיבה מסוימת בגלל השם משפחה שלו. נגמר הסיפור, חרב העולם, נגמר הסיפור.
בנים של הקדוש ברוך הוא הורגים אחד את השני בגלל צבע עור או מפתא או מסורת, שהוא בא ממדינה כזאת והוא בא ממדינה אחרת. יש חורבן יותר גדול מזה? יש אצל אבא כאב לב יותר גדול שאחד שונא את השני בגלל סיבות שהן טיפשיות כאלו? זה דבר ראשון. עצם זה שיש בעולם שלנו מאות של בנות צדיקות, צנועות, נחמדות, בישניות, שהן באות מבית ששומרים מצוות קלה כבחמורה ולא מקבלים אותם לסמינרים, לא מקבלים אותם בגלל שאולי היא קצת קאה או בגלל שהשם שלה לא מוצא חן בעיני איזה גזען ערור שם. עצם זה שיש כזה דבר, יש כאב לב יותר גדול, אני שואל אתכם. עצם זה שכל הזמן שוטפים לבנות את המוח מגיל קטן בחינוך, תלמיד חכם, תלמיד חוכם, תלמיד חוכם, תלמיד חוכם, אבל מה עם תלמיד חוכם עם בלורית שתולה ככה את הג'קט ואין לו גרם של דרך ארץ, שהוא בעצמו גזען עלוב, לא כלום, אין לו שום יראת שמיים, העיקר יודע לדקלם גמרות. מה? אבל הוא מיוחס. הוא נכד של הרבי כך וכך. את מי זה מעניין עכשיו? עשיו היה יותר מיוחס ממנו. עשיו בן יצחק. זכותו יגן עליו. עשיו בן יצחק, יש ייחוס יותר טוב ממנו? עולם השקר, נו. השקר מחלחל לכל פינה. שקר מחלחל לכל פינה. אני, כיוון שאני... אתם יודעים איך זה שאתה מדבר, ועוד במיוחד באנגלית, אז זה הולך לכל העולם. כמעט ולא חושב שהיה יום בשנים האחרונות שלא שלחו לי חסידים. חסידים מלידה. שולחים לי אימיילים ככה. My father made me a chassid, you made me a yid. תרגום. אבא שלי עשה אותי חסיד, אתה עשית אותי יהודי. עד שלא שמעתי את המוסר ואת האמת של התורה ממך, לא ידעתי בחיים שלי שיש בכלל כזה דבר יהדות. הסתכלתי על עצמי שאני חסיד, שייך לאיזה קבוצה, לא חלמתי שהדברים האלה קיימים. הוא אומר, בתור ילד בחיים לא הרשו לשאול שאלות באמונה. מי שרק יעיז לשאול שאלה, איך אתה יודע שמשה רבנו באמת קיבל את זה? גמרו עליו, שייגץ. קוראים לאבא שלו, מיסטר אקס, קח את הילד שלך הכופר. למה הוא עיז לשאול איזה שאלה על המשנה? ככה הם מספרים לי. הוא אומר לי, לא הרשו לנו ללמוד רמחל. יש ספרים יותר מחזקים ביהדות מרמחל, אני שואל אתכם. יש כזה מי שמכם יודע על מה אני מדבר. זה לוקח אדם הכי טמא תוך חודש, הופך אותו לרבה. אם הוא באמת בא ללמוד מוסר ברצינות. הסדרה שעשיתי, מסילת ישרים, אפשר בכלל לספור כמה אנשים ניצלו מהסדרה הזאת. על פה על דיסק, מסילת ישרים. כל הסדרה, 26 הרצאות, יצא מספר כמניין הוויה, 26 הרצאות יצאו. בן אדם שומע את הספר הזה, עם הסבר לעם שיבין מה מדובר, כל החיים שלו נפחים, בלי הוכחות, רק מהמוסר והעומק של המסילת ישרים, שמסביר מה זה צדיק, מה זה חסיד, מה תכלית החיים, מה השם אוהב, מה השם שונא, בית ספר של א' ב' לחיים. הרי הרמח"ל התחיל את ספרו, בהקדמה שלכאורה היא תמועה. מה הוא כותב שם בהקדמה? לא באתי לחדש כלום. אני באתי להגיד היום את מה שכולם כבר יודעים. רק מה? חייבים כל הזמן לחזור על זה. שומעים? אבל במציאות אין לך ספר מוסר יותר חזק ב-250 שנה האחרונות כמו המסילת ישרים. אין. הספר הכי מבורך שיצא. הוא הפך למיליון איש את החיים, הוא הפך הספר הזה. שהגאון מווילנה קיבל את הספר הזה בהעתק יד, עוד לא היה כל כך כמו היום, אתה לוחץ על כפתור, מדפיס לך ספר בשתי דקות. היו יושבים עם, אות, עם ברזלים ושמים אות-אות, מסדרים הלוחות ומורידים. תראו את הספרים העתיקים במוזיאונים, תבינו איך זה, הכל עקום ככה. שהגאון מווילנה ראה את זה, לבש את בגדי שבת, שהוא ראה את הפרק של ביאור מידת החסידות. גאון מווילנה, שהוא ראה מה כתב שם בביאור מידת החסידות, מי זה חסיד אמיתי, מה זה באמת המילה חסיד, מה זה חסידות. לא, כמו שחושבים היום, חסיד אוכל צ'ולנט וקוגל, חושב שהוא חסיד בגלל שיש לו איזה גרטל וכובע מפרווה, זה נקרא חסיד? זה קוראים חסיד, אבל זה באמת מידת חסידות, מה? יש כאלה שהם חסידים תרתי משמע,
גם מתלבשים ואוכלים כמו חסידים, ומדברים כמו חסידים, וגם מתנהגים כמו חסידים. ויש כאלה, השם ירחם. ויש בעולם כאלה שלא מתלבשים כמו חסידים, אבל הם סופר חסידים. אני מכיר כמה כאלה. אין להם שום קשר לחסידות של היום, אבל הם סופר חסידים על פי המסילת ישרים. הגאון מווילנה לבש בגדי שבת, אמר, אני הולך ברגל לבקר את החכם הזה. איפה הוא גר? אמרו לו, בפדובה. באיטליה. מווילנה לאיטליה ברגל. שבועות זה ייקח. אמרו לו, כבודו, הוא כבר נפטר. בין 38-9. למש בגדי שבת, לבוא לך, לראות מי זה, הוא אמר, אור גדול ירד לעולם. ותראו כמה הוא מקפיד שם, מידת האמת מעל הכל, חותמו של הקדוש ברוך הוא אמת. דובר שקרים לא ייכון לנגד עיניי. דובר שקרים לא ייכון, אחד מארבע כתות שאינה מקבלות פני שכינה, זה כת חנפנים, מתחנפים לאנשי שקר. כמובן, לפעמים צריך להפעיל שיקול דעת. גם אנשי אמת, הם תמיד רוצים לקטול את הרשעים, כי זה הדבר הנכון לעשות. שום פנים ואופן לא להתרפס בפניהם. אבל לפעמים צריך להפעיל שיקול דעת. לא בגלל שאתה חנפן ואתה רוצה מהם משהו, להפך. לפעמים זה יגרום נזק לעמי ארצות. אין מה לעשות, העולם לא כולם מבינים את האמת. יש דברים מסוימים שאם תגיד אותם, אמנם אתה תעשה דבר טוב בזה, אבל אתה תעשה גם נזק. לא בגלל שאתה טעית, צדקת ב-100%, רק מה נעשה? 70% מהעם, הם לא מסוגלים להבין מה שאתה אומר. לא מסוגלים להבין. יצא מזה רע. לפעמים הנזק עולה על הרווח. לכן חייבים דעת תורה של אנשים מבוגרים עם הרבה ניסיון חיים, שיודעים מתי כדאי לצרוח את האמת, מתי כדאי להגיד את האמת בכל רפא. לא לכל אדם אפשר להגיד את האמת. מה, אם עכשיו תופסים אמריקאי שגדל במקום נידח בלס וגאס, ופעם ראשונה בחיים שלו הוא רואה רבי, רואה רב, בא לאיזה הזכרה שהזמינו אותו, והוא פתאום שומע דרשן. מה יגיד לו, אתה מחלל שבת, הרי אתה כגוי? ויגיד לו כזה דבר? הוא יגיד, וואו, איפה נפלתי, מה? גיד לו, אתה רשע, אתה יותר גרוע מרוצח אתה. אתה אין לך חלק לעולם הבא. יפול עליו ככה, מה יקרה לאמריקאי הזה? ילך להתנצר. יגיד, שם מלטפים אותי. שרים לי הללויה. אני מנגן להם בפסנתר. עוזרים לי עם המשכנתה. רק באתי לרב, קרא אותי. מובן? גם צריך לדעת למי להגיד ואיך להגיד. אבל באופן כללי, לא תמיד יש איזו שליטה, במיוחד בדור של היוטיוב, לפעמים אתה אומר משהו לקהל מצומצם מסוים, ואז זה מגיע לאנשים שלא אמור להגיע אליהם, אין מה לעשות, זה חלק מהעולם. גם זה מגולגל על ידי השם. בסופו של דבר, גם זה רצון השם. השם לא רוצה, היה גורם שזה לא יראה. איך אמר החזון איש לאחד, הוא בא אליו, אומר לו, כבוד הרב, כן? כל שידוך שאני יוצא, השכן הורס לי. רץ לבחורה, לחלך עליי. אני בחיים לא התחתן, כבר בן 23, מה? 3 שנים אני לא מתחתן בגללו. הבחורה אומרת כן, רוצה פגישה שנייה, למחרת מבטלת. התברר לי שזהו התכשיט. אז מה אני אעשה? אומר לו החזון איש, אתה באמת חושב שהוא ביטל לך שידוכים? מה, בני אדם מנהלים את העולם? אומר לו, ביום שאתה תצטרך להשתדך, הקדוש ברוך הוא יעבר אותו אם צריך. הוא יעסיק אותו באיזה משהו, אל תדאג. יום אחד הוא יוצא עם איזה בחורה, שום בעיה. ועוד פעם יוצאים, פעם שלישית יוצאים, הכל מתקדם יפה. הוא אומר, מה, זה לא ייתכן. בודק, מה, שכן אותך? חי, מעניין. פגישה רביעית סגרו, מזל טוב. עכשיו, אירוסין בשקט, השכן לא עשה כלום. עשה הכל בשקט. יום החתונה, במתח. עוד מעט התברר בשכונה שהיום אני מתחתן, מי יודע מה הוא יעשה זה עכשיו ברגע האחרון, במתח, מסכן כל היום בלחץ, גם ככה הוא צם. עוד 10 דקות החופה מתחילה. הוא בא לשים את הטבעת לבחורה על היד, נפלה הטבעת על הרצפה. אני עכשיו בכוונה מערבב 2 סיפורים שונים. הרים את הטבעת, שם לה על היד, עוד פעם נפלה על הרצפה. התחילו הקהל מלחששים. כנראה זה לא הזיווג משמיים. פעמיים נפלה טבעת, לא סימן טוב.
אמרו לרב משה פיינשטיין שהיה מסדר קידושין, כבודו מה? זה נכון מה שהקהל מלחש? אומר להם, שטויות, שים את הטבעת. שם את הטבעת, מזל טוב הזה. שאלו, כבוד הרב, לא חששת? פעמיים, טבעת נופלת על היד בזמן החופה, מעל הרצפה, מה? אמר להם, עוד לא הגיע בשמיים הרגע של האיחוד. היה צריך עוד 15 שניות. זה נגזר בראש השנה, ביום זה, בתאריך זה, בשנייה הזאת, הנשמות התאחדו. זה כל הסיפור. אסור לנו לעשות סימנים. מי שעושה סימנים, איזה עבירה מהתורה עובר? לא תנחש. יפה מאוד, לא תנחשו. אדם אומר, אם עכשיו יעבור חתול שחור, אני לא הולך לעבודה היום. זה כמו שאכל חזיר. כמו שאכל חזיר. עכשיו אני אשאל אתכם שאלות. בן אדם הולך למגד את עתידות והיא אומרת לו הכל אמת. אתה בעוד שבוע תכיר בחורה, דתייה, כמו שאתה מחפש, והכל יהיה מצוין, ובעוד שלושה חודשים כבר תהיו נשואים. וקרה. איך ידע? כוחות התאומה. ידע. הקדוש ברוך הוא עוזר לנוכלים ולשקרנים ולמגדי עתידות ולנביאי שקר, כתוב מפורש בפרשה. מה קראנו לפני שבוע? בפרשה כתוב, אם יבוא הנביא או חולם חלום, מי יעזור לו להרים עליך? אני אעזור לו לתחמן אתכם, זהר לו ליפול בפח. זה כמו שאני אומר לבן שלי, תשמע, אני ביום אחד יפתיע אותך, יום אחד אתה תקבל איזה אימייל וכך וכך יהיה כתוב, זהר, זה עלול להיות אני. מה אתם חושבים עושים ה-FBI באמריקה? הם רוצים להילחם בפדופילים, פדופילים. אתם יודעים מה זה פדופילים? כל מיני חולי נפש שמתעסקים עם קטינים. איך הפדופילים צדים את הקטינים? באינטרנט. מדברים, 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 מפתים אותם, מביאים אותם לאיזה מקום וחוטפים אותם, והשם ירחם. כל מיני דברים כאלה. אז מה עושים ה-FBI? מתחזים לילדים. הוא לא יודע עכשיו אם הוא מתכתב. אז איזו שוטרת בת 30, אני יודע מה, היא מתכתבת איתו. והוא שואל אותה, בת כמה את? והם כבר יודעים שהאדם הזה חשוד בפדופיליה. או שיש לו תמונות, או כל מיני כאלה דברים. אז כבר הם יודעים שהוא סכנה פוטנציאלית. היא אומרת לו, אני בת 11. והוא ממשיך לדבר איתה, ואומר, את רוצה להיפגש, וזה. והוא בא לפגישה, ואז הם תופסים אותו. ככה הם תופסים אותו. אז כל עוד הם עושים את זה כדי למנוע מהילדים המסכנים, למי יודע מה יעשו להם, זה מצווה, נכון? זה מצווה. רק מה הבעיה? הם לפעמים גורמים לאנשים חפים מפשע בכוונה ליפול בפח. הם מביאים בפניהם פיתיונות, שרק בגלל שהביאו להם את הפיתיון הזה, הם נפלו. זאת אומרת, אם לא היו שמים להם את זה, הם לא היו, כל החיים היו חיים בלי שום פשע. לפני עיוור לא תיתן מכשול, אני אתן לכם דוגמה. אדם בטבעו לא גנב. לא גנב, הרבה פעמים ראה 100 שקל, 200, 500, ראה, השאירו טלפון, השאירו מפתחות, אף פעם לא גנב, משתדל לא להיות גנב. היום אחד השאירו שקית של יעלומים, 20 מיליון דולר לידו. זה כבר היה ניסיון קשה. וואו, 20 מיליון דולר. אני מסודר לכל החיים, מה אני עכשיו, איזה חיי גיהנום יש לי פה, חובות, רודפים אותי. איך שזה השאיר לידו את השקית והלך וחזר אחרי 4 שעות, הוא גרם לו לפשוע. זה מה שנקרא, לפני עבר לא תיתן מכשול. אם לא היה עושה, אז הוא כל החיים שלו היה בסדר, לא גונב, לא כלום. מסכן גנב, תפסו FBI 20 שנה מאסר, נרסו לו החיים. לפעמים אתה מכניס בן אדם לצרה שלא, הוא לא היה אמור להיכנס אליה. צריך שיקול דעת. שיקול דעת צריך בזה. אמר לו החזון איש, שכחתם מהחזון איש, נכון? אמר לו החזון איש לשכן, ביום שאתה צריך להתחתן, הקדוש ברוך הוא יעסיק את השכן. הנה עוד שעה חופה והשכן כולו מזיע, והעשן של הסיגריות חונקים אותו, ואז פתאום הרב אומר, יאללה, תתכונן לשים לה את הטבעת על היד. ואיך שעומד ככה לשים לה את הטבעת על היד, פתאום הוא רואה מהחלון, השכן מתקרב בצעדי ענק. אז הרב אומר, תעשה ככה, ותעשה ככה, ומחכים לדוד. עזוב, עזוב עכשיו דוד.
מהר, מהר, בואי, בואי, נו, הרי אתה עכשיו, נכנס השכן, צעק, לא, הוא נוחל, הוא גנר, הוא ככה. כולם מסתכלו, אף תתבאש לך, אתה בא להרוס את השמחה, הכניסו לו מכות אגרופים, זרקו אותו משם. עוד דקה היה בא, הורס גם את זה. דקה הורס גם את זה. כבר היה מעשה כזה, אתם יודעים, ששעה לפני החתונה, החתן לא הופיע, שמעתם על זה או לא? שמעתם או לא? אם אני לא טועה, זה היה עם הרב אלבז, שהוא היה צעיר מאוד, לפני הרבה הרבה שנים, והוא עמד לסדר קידושין לאחד הבחורי ישיבה, ויחד עם בחורה חרדית. ואז הוא עומד בחתונה, והחרדית הבחורה שמה, והחתן לא מופיע. ואז לא היה כמו היום פלאפונים, לא היה כלום, לא ביפר, לא פלאפון, רק טלפונים ככה, רוטרי. החתן לא מופיע, עוד שעה חתונה, היה צריך כבר לבוא לתמונות, לקופה, לכתובה, לא מופיע. מטלפנים לבית שלו, אין קול ואין עונה. התחיל הזמן של החתונה כבר, הקופה הייתה צריכה עכשיו להתחיל, החתן לא הופיע. דואגים, מי יודע מה עשו לו, קרה לו משהו, התעלף. בסוף אחד אמר, תראה לפעמים, הוא הולך להיות בבית של סבתא שלו, יש לו סבתא, הבית של הריק שם, הוא הולך לשם, יש לו מפתחות. הוא פעם נתן לי את המספר, רק רגע בוא נטלפן לשם. מטלפנים למקום, עירים. אומר לו הרב, מה קורה איתך, תגיד? אתה זוכר שאתה מתחתן הלילה? אומר לו, כן, זהו, כבוד הרב, אני נכון, הייתי צריך לבוא, אני יודע, אבל אני התחרטתי. אומר לו, מה זה התחרטת? 300 איש באולם, מחכים לך, מה? אומר לו, כן, אני לא מסוגל לבוא. לא, לא, אני לא יכול להתחתן עם הבחורה הזאת. אומר לו, אז מה, אתה עכשיו תחזיק אותה פה כל הלילה שתהיה לה את הבושות הכי גדולות שיכולות להיות לבן אדם בהיסטוריה? מלבין פני חברו בערבים, אין לו חלק לעמבה, מה איתך, איזה, אתה בן תורה אתה? הוא אומר לו, כבוד הרב, על הכל חשבתי, אני לא בא. אז עוברים לשלב האיומים, אתם יודעים, לא הולך בטובות, משתדלים להלחיץ. אומר לו, תשמע חביבי, אם מתפרסם שאתה עשית לנו כזה דבר, אני לא רואה אותך עם עתיד, אי פעם תתחתן. הוא אומר לו, גם על זה חשבתי, כבוד הרב, אני כבר בדרך לשדה תעופה, הלילה יש לי טיסה, אני עוזב את הארץ. נוסע לאמריקה, שומעים? מסכן הרב, איך עכשיו יגיד לבחורה כזה דבר? הוא ניתק. עכשיו הרב אמר, מה אני אעשה? איך אני אצא עכשיו מהחדר, מהמשרד פה באולם, וירוץ עכשיו להגיד כזה דבר, יהפוך פה לבית אבלים. מהר הוא רץ לסטייפלר, סטייפלר היה אז חי, אבא של רב חיים קניאבסקי. אמר לו, כבוד הרב, מה, תפסוק לי מהר מה לעשות? אמר לו הסטייפלר, תחפש בישיבה של הבחור, כל הבחורים שם, מישהו שדומה לו. תגיד למישהו הזה שאם הוא מסכים להתחתן עם הקלה הלילה במקום ההוא, אני ערב לו עם כל הזכויות שלי, שיהיה לו את הזיווג הכי מוצלח, ילדים הכי צדיקים, חיים טובים, שלום בית, כל מה שבן אדם צריך, אני ערב שיהיה לו כל החיים. אני ערב, אם לא שיבוא אליי. מהר הוא בא, בוא הנה אתה מתחתן הלילה, בוא. בוא, מה מתחתן כבוד הרב? בוא אתה מתחתן הלילה. לך מהר, תן לו ג'קט נורמלי, מה זה הכובע הזה? בוא הנה, נותן לו ג'קט. אומר לו, אבל כבוד הרב, ההורים שלי לא פה. מהר, מהר, תביא אותם במונית. אבא, תבוא מהר, אני מתחתן. תחשבו איזה קטע מצחיק. אבא, תבוא מהר, אני מתחתן. טוב, אני עשר בלילה עד שהגיעו וזה, אבל התחתנו. אמר הרב, עקבתי אחריהם 10 שנים ברציפות. ילדים הכי טובים בתלמודי תורה. שידוך משמיים. גזרה של צדיק. אתם יודעים מי זה היה סטייפלר. במלחמת יום כיפור, הביאו לו רשימה של 37 חיילים שנלחמו בחווה הסינית. המצרים היו קודשים אותם, כל רגע נהרג חייל. נורא והיום, הם היו במצור. הביאו לו רשימה של כל החיילים שיברך אותם. התחיל ככה לעבור את הראשון, את השני, הגיע לשביעי, מחק אותו. אומרים, מה זה כבוד הרב? עשה כמה קווים על החיילים, אומר, אלה נפטרו כבר.
יושב בבני ברק ורואה מה הולך שזה. הסטייפלר, רב חיים קניבסקי סיפר על אבא שלו, על הסטייפלר. מה אתה חושב? אתה סתם נהיה רב חיים קניבסקי? זה לא מספיק להיות עמל בתורה. יש הרבה נהיו עמלי תורה, אבל לא זכו להיות רב חיים קניבסקי בכזו עוצמה. הוא גם גדל עם האבא הכי מתאים שיש. הוא ראה דוגמה מוחשית כל חייו, זה לא צחוק. הוא סיפר סיפור שהוא היה נער, אבא שלו כתב ספר, והיה צריך 7,000 לירות לפרסם את הספר. 7,000 לירות. נגיד שזה כמו 7,000 דולר היום. לפרסם אותו. נכנס איזה בן אדם אחד, שמעתי כבוד הרב שאתם מחפשים מימון לספר. הנה, זורק לו מעטפה, 7,000 לירות. אומר לו הסטייפלר, לא, תודה רבה, תבוא עליך ברכה, הסתדרנו. הסתדרנו כבר. טוב, תודה רבה. לקח את הכסף והלך. שואל אותו, חיינקה, היה ילד אז, אבא, אבל לא הסתדרנו. רק לפני כמה שעות אמרת שאתה מחפש מישהו שיתפיס את הספר. הוא אמר לו, כן, אני לא רוצה כסף מהאדם הזה. יהיו הסיבות מה שיהיו, לא רצה כסף ממנו. אומר לו, אבל אבא, במקום כזה שיש כל כך הרבה עניים והעושר הוא נדיר, מי היה לו כסף אז בימים ההם בארץ? בארץ הזאת, אתם יודעים, 30 שנה הראשונות מעד קום המדינה, היה רק מיליארדר אחד. מי הוא? ואחר כך בא עוד אחד מחוץ לארץ שהיה כמעט מיליארדר. מי הם? המיליארדר היחיד שהיה פה זה שאול אייזנברג. ואחר כך בא פלטו שרון, וענה לעצמו אחוזה בסביון, וחילק כספים פה שיבחרו בו, כי הוא היה מבוקש בצרפת. רצו להסגיר אותו לשבת 20 שנה בבית סוהר. אמרו לו, אם תיבחר לכנסת, יקבל חסינות. לא יסגירו אותך לצרפת. אם אני זוכר נכון, הוא נבחר. הוא נתן, חילק כספים לכל העולם, איך שהוא ניצל בסוף. עד היום הוא חי פה, לא בארץ. שומעים ממנו או לא? זאת אומרת, הוא בא עם הרבה כסף לפה, אבל הוא לא התקרב לאחוז מאייזנברג. אייזנברג היה אז מיליארדר בקנה מידה עולמי. עשה עסקים עם ממשלת סין. היום יש לך כבר איזה 50 מיליארדרים פה בארץ, גרים. משפחות של עושר בלי סוף. אבל אז זה היה תקופת סנע. אומר לו רב חיים קניבסקי לאביו הבא, מאיפה עכשיו יבוא עוד 7,000 לירות? זה נס שקרה מה שקרה פה, ויתרת על הכסף? אמר לו, בעולם שלנו אנחנו חייבים לפעול לפי הכללים, לא לפי מה שיצא לנו. בטח שאני מת לפרסם את הספר שלי בכל העולם, של מה כתבתי אותו. אבל אם אני אצטרך לעבור עבירה אחת קלה בדרך, לא שווה לי כל הספר. כי זה לא אמת. לא אמת. אבל נפסיד, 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 השם לא חסר לו, הוא רוצה יחזיר לנו. אבל נתבזה, הביזיונות מוחקים את האבונות, אבל יגרשו אותנו, אז בגלות יהיה יותר טוב. אבל הילד יתבזה, טוב מאוד שלא ימפונק, כל דבר לטובה, אם באמת מסתכלים על זה בעיניים שפויות. הוא אומר רב חיים קניבסקי, ואתם ברור לכם שהוא לא ימציא שקרים, נכון? ברור לכם, כן. אנשים האלה לא משקרים, זה לא... אמר לו, עברה דקה. נכנס בן אדם אחר, כבוד הרב, שמעתי שאתם מחפשים כסף. אמר, כן, הנה הכסף. אמר, או, זה בן אדם קשר, לקח ממנו ופרסם את הספר. ואז הוא אמר לבן שלו, אתה רואה? השם נתן לנו ניסיון. היינו לוקחים מהראשון, אז היה מתפרסם הספר ומי... אבל היינו נכשלים, הכל היה מצווה הבאה בעבירה, הכל. ועכשיו, זה בא מכסף נקי, כי הגיע לנו הכסף. והשם ראה שאנחנו לא רוצים את זה בכל מחיר, רוצים את זה ביושר. סיפרתי לכם על שאול אייזנברג, נסיים כי יש לנו עוד כמה דקות הסליחות. אני אספר לכם עליו מעשה, תכינו את הממחטות. לי יש ממחטה כבר, אבל אתם תתכוננו. שאול אייזנברג הזה היה ניצול שואה. ניצול שואה. הוא בא לכאן בתור ילד. הוא הצליח בעסקים, עשה עסקי ברזל עם ממשלת סין, קנה לעצמו את בית אסיה פה בתל אביב, באזור מאוד יוקרתי.
ונהיה מיליארדר. לשאול אייזנברג לא הייתה משפחה, לשאול אייזנברג לא הייתה משפחה, אלא הייתה לו רק בת דודה אחת, והיא להבדיל ממנו, שהוא היה חילוני גמור, היא להבדיל ממנו הייתה חרדית, הבת דודה הזאת. שניהם ניצלו, הגיעו לארץ, היא התחתנה עם אברך, והוא חילוני. שנים רבות לא היה שום קשר ביניהם. בינתיים הבת דודה והאברך הביאו ילדים לעולם. הביאו והביאו והביאו והביאו. יום אחד הגיע הראשון לפרקו, צריכים לחתן אותו כבר, בן 18-19. אומר לה בעלה, אשתי, מניין נביא כסף עכשיו לחתונות כל שנה? אני אברך, מה? עד עכשיו השם עשה לנו ניסי ניסים. עכשיו צריכים המון כסף. אולי תפני לבן דוד שלך המיליארדר שיעזור לנו. אז היא אמרה, רגע, רגע, אני לא איתו בקשר 20 שנה, פתאום אני אבוא לדפוק לו בדלת שאני צריכה כסף? זה לא צביעות? אמר, נכון, זה לא נראה טוב, אבל אנחנו לא במצב עכשיו להתפנק. אין לנו כסף. תפני, מה יש לנו להפסיד? מקסימום תתבזי. יגרש אותך. מה יקרה הכי גרוע? תלכי. היא הופיעה לבית אסיה, דפקה בדלת, היא נכנסה, מסתכל עליה, וואו, איזה הפתעה. שאול, מה שלומך? איפה היית כל השנים? איך אתם? כמה ילדים? זה, טוב. שאול, אני באתי לבקש ממך עזרה. מה? מה בקשתך עד חצי המלכות ונען? מה אמר לה? אומרת, אנחנו כבר יש לנו ילדים ובעלי אברך ואנחנו עניים ואין לנו כסף ואתה ברוך השם שמך הולך לפניך. אולי תוכל לעזור לנו, אולי בזה הלוואה לטווח ארוך, אולי מענק. אומר לה, איזה שאלה? אומר לה, בטח, למה לא באת עד היום? חילוני גמור, גמור. אמר לה, פקידה, תרשמי לה מהר צ'ק, 100,000 דולר, זה היה כמו מיליון דולר היום, למי שמבין באינפלציה. תרשמי לה בבקשה צ'ק, 100,000 דולר, ותכניסי אותה לפיירול. כל חודש תשלחו להם 10,000 דולר, בבקשה. שזה כמו 100,000 דולר היום, בימים של אז. אם אתם לא מבינים, אז קנו דירה ב40,000 לירות, שזה כמו 40,000 דולר היום. דירות היו קונים ב40,000 דולר. איפה שאני גר בניו יורק, אני גר בבית אחד פרטי, ולידי שכן שלי עם בית פרטי, ולידינו יש בית כנסת ענק, פי 10 מהבית כנסת הזה, שהוא גם כן גדול, ענק, עם חנייה גם למכוניות, ויש עוד וילה. זאת אומרת, זה הולך בצורה של רש, האדמה. 3 וילות ועוד בית ענק שהוא כמו 2 וילות, 3 וילות בעצמו. זאת אומרת, זה אדמה ענקית. קנו אותה לפני 80 שנה ב-27,000 דולר. ראינו בניירות. אז כל 4 אדמות ענקיות, כל אדמה בפני עצמה שווה בין 600 ל-800 אלף דולר היום. 27,000 ב-80 שנה עלה כמעט ל-2.5 מיליון דולר. תראו מה זה אינפלציה. 27,000 דולר. זה לא יומן איך המחירים ירקיעו, כן? נתן לה 10,000 דולר כל חודש, תודה רבה על זה. יום אחד נפטר. הבן או הבת שלו, היה לו בן ובת, קראו לה לבת דודה. אבא נפטר, לוויה מחר. כמובן שהיא תבוא, אז היא באה. אז פנו אליה בלוויה, את מוכנה להגיד הספד על אבא? אתה קרובת משפחה היחידה שיש לנו. כולם נכחדו בשואה. ממתי חרדית מדברת לפני קהל, במיוחד שחציו גויים ורוזנים ונשיאים וסינים מסין וראשי ממשלות? לא בדיוק מכובד, מה עכשיו אישה חרדית תעמוד על במה, על מיקרופון? אבל הכרת הטוב פה הייתה כל כך גדולה, חיתנו את כל הילדים בכסף שלו, עזרו לכולם להיכנס לבתים, כולם יושבים ועמלים בתורה. איך היא תגיד לו? יש, בו, יש, פר, יש איך אומרים, עת לעשות להשם, אפרו תורתך. אף בן אדם לא יכול להגיד לו במצב כזה. אני אמרה, בסדר, אני אגיד כמה מילים. היא לקחה את המיקרופון שם,
רבותיי, אני מדבר איתכם על כל עשירי תבל, ראשי ממשלה, חצי ממשלה מפה, שגרירים. היא אמרה, רבותיי, האנגלית היא דיברה, אני חושב. והיא אמרה להם, עד עכשיו כל מי ששיבח אותך שאול, שיבח אותך על כל ההישגים ואת כל מה שהשארת בעולם הזה. אני רוצה לשבח אותך על כל מה שהשגת ולקחת איתך לעולם האמת. ואז היא סיפרה את הסיפור הזה. וכל הקהל, כולל הגויים, היו בוכים. כולם היו בוכים. כי ברגע האמת, שזה לוויה, כתוב, חז"ל אומרים, אדם ילך לבית האבלים עדיף מאשר לחתונה. חתונה, באים, שרים, רוקדים, שותים וויסקי והולכים הביתה. מה, מקבלים יראת שמיים מחתונה? קרה לך פעם שהלכת לחתונה ויצאת מחוזק? מבחינה מוסר? מתי אתה מתחזק? שאתה רואה מורידים אדם עכשיו לאפר, איזה ילד או איזה בן אדם שמת צעיר, ואתה רואה את הילדים צורכים ובוכים והספדים, זה כמו 100,000 שיעורי מוסר לפעמים. לוויה אחת. לי יש תלמיד אחד, מיכאל ביטון, היום הוא רב גדול. אבל כשהוא בא אליי לישיבה, הוא התחיל לחזור מהשיעורים שלי אז בתשובה, ובא אלינו ממיאמי למונסי. היום הוא צדיק יסוד עולם. הוא מאלה שהיו עוברים את מבחן הצדיקות. אין לו אף מידה רע. אף, אין בו רע. אין, שקט, ענב, מתמיד בתורה. בחיים לא מרים את קולו. איך אומרים? אחד מחזל. ככה הבן אדם הזה. הוא היה חילוני גמור, גדל בפלורידה. שאלתי אותו, איך באמת קרה לך שפתאום התעוררת לחזור בתשובה? מה היה הרגע המפנה? הוא היה אצלי בשיעור גמרא, בתחילת דרכו. אומר לי, אתה יודע מה העיר אותי? יום אחד חבר שלי בפלורידה אמר לי, אתה מוכן להתנדב לשטיפת מתים? אמרתי לו, מה זה? אומר שהמתים נפטרים, אז מקביעים אותם מחברת קדיש, עושים להם טהרה, שופכים עליהם קצת דליים של מים וזה. הוא אמר, מה, באמת? אומר, כן, צריכים מתנדבים, לא הרבה רוצים כזה תפקיד, כן? Would you volunteer? אתה מוכן להתנדב? חשבתי, הוא אומר, אמרתי, כן, הוא מטבעו אדם טוב, אז לא היה קשה לו להגיד כן. אז הוא אומר, המת הראשון שהייתי צריך לשטוף היה מיליארדר, מכונית רולס רויס, משפחה של עשירים באו מכל העולם, אחד שידוע כטייקון. אז כל כך דיברו עליו, זה מיליארדר, זה מיליארדר, מיליארדר. אז הוא אומר, עכשיו הוא שוכב לי ערום על המיטה, צריכים לשפוך עליו עכשיו את הדליים. פתאום אמרתי לעצמי, תראה מה הסוף של העשיר הזה. שוכב ככה בגיל 60, מת ככה, לא יכול לזוז. אז התחלתי לחשוב, מה זה החיים האלה? התחלתי לחשוב. ומכאן התחלתי לברר. מה הביא אותו להיות כת הצדיק הענק שהוא היום? ראה מת. חז"ל אומרים, מה? יזכיר אדם לעצמו את יום המוות. אם ניסית הכל ולא עזר, תזכיר, לאן נגיע בסוף? כל פעם שאדם רוצה להתגאות, תמיד תדמיין, תעצום את העיניים ותגיד, רגע, רגע, בעוד כך וכך שנים, יתפסו אותי, זרקו אותי בבור, והעכברים יבואו, והנחשים, ויתחילו לנגוס, והתולעים יצאו לי מהעיניים ומהאוזניים, איך אני בכלל מסוגל להתגאות? ירד לך כל האגו, לאפס. כל האגו. כל האגו ירד לך. יש שיטות. אם אדם מתאבל לבחורה, חילה מכבודכם, מתאבל, לא יכול להחזיק מעמד. כמו שהגמרא מתארת שאחד יתאהב באיזה שכנה. ואמר לרופא שלו, אם היא לא תתחתן איתי, אני משתגע, מתאבד. מת, מת מצער. הרופא בא לחכמים, אמר, מה נעשה? אומרים החכמים, טוב, האישה, הבחורה לא רוצה להתחתן איתו, מה? אחת יתאהב בה, היא חייבת לחתן איתו, מה? מה זה בתמחוי פה? אז אומרים החכמים, טוב, אין מה לעשות. אומר הרופא, אולי תתחתן איתו ליום, יבעל אותה, ואז יתגרשו. כשהיא תתקרר דעתו. אמרו החכמים, ימות ולא תיבעל לו. שימות, יהודי ימות, פיקוח נפש. שימות. לא, בת ישראל לא תתחלל בגלל יהודי, שיש לו תאווה. טוב, חזר הרופא בעצה. אמר, טוב, אולי לא תיבעל לו, אבל תלך לפניו. היי, how are you?
דיר נייבר, מה שלומך? איזה יום יפה היום. השתבח שמו הקדוש ברוך הוא, איזה גדול הוא, תראה, שמעת מה קרה בחדשות? לא חלילה דברי זנות. תלך לפניו. אמרו החכמים ימות ולא תלך לפניו. פה כבר אין איסורי קראת, לא, מה? מה הבעיה שתלך? היא לבושה צדקת, אוהל מכסה אותה. לפני 2000 שנה היה המעשה הזה, לא כמו שהיום. חצאית לא עוברת את הברך, צמוד כמו מגנט לגוף. היה עולם אחר אז. שעמדו, דיברו על צניעות, זה צניעות. אז מה הבעיה עכשיו אם יראה אוהל זז במורד הרחוב? מה יקרה, מה? זה גם לא כל כך מקרוב. אמרו, ימות ולא תלך לפניו. אז אמר הרופא, טוב, שידברו בטלפון. ידברו בטלפון. איפה היה טלפון לפני 2000 שנה? אמר, הרופא לא אמר טלפון. מה הוא אמר? דרך אגב, איפה כתוב בתהילים על הטלפון? מי יודע? פסוק נבואה מפורשת שיום אחד יהיה טלפון בעולם. בכל הארץ יצא קו העם ובקצה תבל מיליהם. יצאו קווים לכל העולם, או בקצה השני של העולם שומעים את המילים שלך. פסוק מפורש, מי שלא שם לב. שומעים? אז עכשיו אומרים החכמים, דברו בטלפון. מה זה ידברו בטלפון? שני אפשרויות. אומרים החכמים, ידברו מעבר לקיר. היא עומדת פה, הוא עומד שם, מה שנקרא בימינו טלפון או פייסבוק בלי תמונה. רואים סתם דמות בלי תמונה. פייסבוק בלי תמונה. מה הבעיה? התכתבו. או ידברו מעבר לקיר. מה שבימינו נקרא, יש לי ידידה. אני חרדי, אבל יש לו ידידות. יש לה ידיד. ידיד מבטן. שומעים? אז עכשיו מה קרה פה? אומרים החכמים, ימות ולא תדבר איתו. איזה הגזמה. בחילת חכמים, איפה הרחמים שלכם? יהודי עכשיו ימות משברון לב בגלל שהוא לא מדבר איתה איזה יום יפה היום, החום נרגע. מה יקרה? מה יקרה? אני שואל אתכם עכשיו. בחור מהישיבה, בחורה מבית יעקב, שלום איצי. מה נשמע? שמעתי שאתה במשבר. מה אתה אומר על החום שהיה השבוע? וואי, השתגעתי. אבל אל תדאג, היום ומחר התקררות במעלות. טוב, אני צריכה ללכת, שלום. מה קרה? מה הבעיה? מה יש פה? יודעים החכמים מיני, מכל השורש התקשרות שלו אליה בא מזנות ותאווה. אתה כבר לא משנה מה ידברו. לא משנה בכלל. יעמוד ולא תדבר איתו. תראו, שומעים מה זה צניעות? יעמוד ולא תדבר איתו. איי, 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 איי. כמה צריך להיזהר היום בדור הזה, כמה מכשולים יש, כמה צריכים להתחנן והקדוש ברוך הוא לא ליפול. הרהורי עבירה קשים מן העבירה. שאל אותי פעם אחד, כבוד הרב, תראה, בן אדם חשב, הוא לא יכול לשלוט במחשבות שלו, באים לו דברים לא צנועים. דברים לא צנועים באים. אבל הוא שמר את עצמו לא לעשות עבירות. עכשיו אתה בא אומר לי שבעצם הוא יותר גרוע מאחד שכן עשה עבירות? הרהורי עבירה קשים מן העבירה? למה? כי העבירה כמה זמן לוקחת? רבע שעה, חצי שעה. רבע שעה, חצי שעה ונגמר. הערעורי עבירה כמה שנים לוקחים? 4-5 שעות, יום, יום, שעה, שעה, כל פעם שהיא עוברת, כל פעם שהיא עולה לידו, כל פעם שהוא נזכר בה, זה לא נגמר. זה מתמת כל הנפש. הערעורים הרעים הורגים את הבן אדם, אוכלים אותו, זה סרטן רוחני. איך שאדם מתחיל לחשוב על בחורות, או לראות תמונות של בחורות, או לשמוע שיחת בחורות, כל הקדושה שלו מתמוגגת. ברגע, תראו, זה מבהיל. אין דבר שהורס יותר מ... אפילו יותר מאכילה של דברים טרפים. יותר גרוע מזה.
אפילו האדם אוכל נבלות וטרפות, שזה דבר נוראי, שאדם שלא תמה וכולי וקשה, והתורה אומרת שנהיה מטומטם, או לא יודע להבדיל בין טוב ורע, או לא מתקשר לקדושה וכולי, ורואים את זה בסמינרים. באים אפיקורסים לסמינרים, יום ראשון רוצים לשחוט את הדרשנים. יום שני התמתנו, יום שלישי עם ציצית רוקדים הורה. עכשיו תגידו, טוב, מה אתה רוצה? אתה הפצצת, הפכת לו את כל הראש. אז הייתי באמת רוצה לקחת את הקרדיט לעצמי, אבל זה שקר. הוא לא נכנס לדרשות. אמא, נכנס, בסדר, אז תגיד שאתה נתת מילים כדורבנות, החזרת אותו בתשובה, אבל לא נכנס. אם הילדה בלובי, משחק במחשב, יוצא לעשן, נכנס 5 דקות, קם, יוצא, מביא קפה. זה לא בא אחד שבא להקשיב. מה קרה ביום השלישי פתאום רוקד עם הרבנים? עולה על הבמה, רבותיי, הסמינר נפלא. אני רוצה להודות לכם, איזה התרגשות, מעמד הר סיני. מה קרה? ויום היום רצה להרוג אותך, אפיקורס. כל מה שהשתנה, הוא בבית אוכל טרף, עכשיו 48 שעות, התחלף לו כל אדם בגוף. נוצר לו דם חדש, לפי חוקי הבורא, שחיטה, גלת קשר, כל מה שצריך. התחלף לו אדם, זה כל העניין. סוף סוף הנשמה שלו התחילה לעבוד. הוא כבר פחות מטומטם. שימו למק, מטומטם, לא מילה אחד שאין לו שכל, הוא יכול להיות פרופסור למחשבים. גאון המתמטיקאים. כשהתורה מדברת על מטומטם, היא לא מדברת על עכשיו בור ועם הארץ, או אדם שאין לו יודע כלום. רק מטומטם, הקרשה מלשון טומאה. טומאה שורה על הנשמה שלו. זה מה שמדובר. מה מדובר פה? רק בן אדם מתעסק בעריות, סרטים לא צנועים, רואה כל מיני דברים על המסך, או לא יודע, באינטרנט, או ברחוב, או לא יודע מה. לא שומר על העיניים. אוכל לו את כל הקדושה, כל הקדושה, אפילו היה בשיעורי תורה, התחזק, התלהב, ירדו לו דמעות של עושר, יוצא פה לרחוב בקיץ, נגמר הכל. אני פעם הבאתי איזה תרמילאי אחד בשם חג'בי, הוא גר פה בארץ, מעניין איפה הוא. היה חילוני, הכרתי אותו ברחוב, איזה בעל מסעדה קרא לי, יש לי בשבילך טרף קל. אמרתי לו, למה? אומר לי, זה בחור שמחפש את עצמו, אין לו איפה להיות. קח אותו לישיבה, הוא גם נראה בחור טוב. תימני קרא לי, וחג'בי עצמו תימני. אומר לי, אני אומר לך, אתה מדבר איתו 5 דקות, יסכים לבוא לישיבה. מיד באתי, הצלה. וואי, וואי, וואי. הגעתי מהר, אהלן חג'בי, נעים מאוד. 10 דקות דיברתי איתו, כמו שהוא אמר, אתה בא איתי למונסי לישיבה? מה יש שם? אתם לומדים, יש אגמים, יש עצים יפים. מי שהיה באמריקה, בניו יורק, יודע שיש שם את העצים הכי יפים בעולם. משהו מבהיל, ג'ונגלים, 20 סוגי צבעים. אז אתה רואה את הבריאה בשיא התפארת שלה שם. פתאום מחליפים לצהוב ולירקרק וללבן, ומשהו מבהיל. נוף מדהים ונחלים, איזה נופים, ערים כאלה מדהימים. אז עכשיו אני אומר לו, זה גן עדן עלי אדמות. חבר'ה טובים. קיצור, הוא אמר, מה יש לי בחיים? אין לי איפה לישון אפילו, מה אני אשלם למוטל? יאללה, אני אבוא. בדרך, כל הדרך עליות. הוא שואל אותי, תגיד, כולם שם שחורים, שחורים? אמרתי לו, שחורים כמו הלילה. הוא אומר, כבר מאוחר לחזור, אה? אמרתי לו, you can check out any time, but you can never leave. הגענו לשם. לא עבר חודש, חודש לא עבר. אני מביא לו, חודש אחרי בחור לישיבה באחד בלילה. יש את הבית מדרש, ככה גדול כמו פה, ויש את המגורים למעלה, ויש מדרגות. אני שומע בחיות מהבית מדרש, בחיות. נסתי בשקט, ככה אני מסתכל. אני רואה, הוא מחזיק ספר תורה, עושה תיקון חצות על הרצפה עם בחיות, בוכה על בית המקדש. אמרתי, לא נגיד לו שראיתי אותו. טוב. עברה עוד תקופה, יום אחד אני מכנה את האוטו במורד הרחוב, מתחיל לצעוד לכיוון הישיבה, פתאום אני רואה הוא בא מולי. אני עומד 3 מטר מלפניו, הוא לא מגיב. חג'בי, מציא את המשקפיים. הרב, מה קורה איתך חג'בי? אתה לא רואה כלום במשקפיים? אומר שום דבר, מסך לבן. אני אומר, אז למה אתה מוריד את המשקפיים? הוא אומר, אתה יודע, צניעות, פריצות.
עכשיו מי שמכיר את מונסי, אין שם חילונים, אין, כולם חרדים שם. אין גויים, אין חילונים. ואז גם לא היה מנקות. היום עוד יש את הספרדיות באות לנקות. כלל היה, אני אומר לו, איזה פריצות, מה, אין פה כלום, רחוב מת כזה, עצים, הכל. אומר לי, אתה יודע, אולי בטעות יבוא משהו. אמרתי לו, חג'בי, בלי עין הרע, אני את הצדיק גדול. מה עם חתונה? עברו כמה חודשים, אני רואה בן אדם מתמיד וזה. אומר לי, לא, אני לא רוצה להתחתן בגלות. אני רוצה לעשות עלייה לארץ הקודש, ואני מאמין שביום שאני אגיע לארץ, השם ישלח לי את הזיווג. בשבוע שהוא נחת פה, הוא התארס. אנשים שעבדו על עצמם באמת, איזה צדיקות. אורן חג'בי, מי שמכם מכיר איפה הוא, שאלו אותו. מושב יחין? זה פה? סתם הוא עובד עלינו, מה? כן? מה אתם אומרים? אני גם חג'בי. אתה מכיר מי זה? מהמשפחה. הנה, פרסמנו קידוש השם בזכותו בכל העולם. איי, רבותיי, רבותיי. טוב, כמה זה דקות לשאלות לפני שמתחילים עוד 5 דקות הסליחות פה? יש שאלות? בכל נושא שהוא, תנצלו את ההזדמנות. אין אף שאלה, איזה יופי. אף אחד לא רוצה להיות הראשון. יש הרבה שאלות, יש הרבה חששות. תגידי חשש אחד. בוא ניתן לך דוגמה. אני עובדת במכללת ספיר, שזאת מכללה שידועה כסמולנית, בוא נגיד ככה. וכל המחלקה שלי בדיקן, אני היחידה עם כיסוי ראש, דתייה, מכללת ואחר. עובדים הרן בן עזרא אמר מקודם שנורא חשוב להוכיח אותה ואני הוכיח אותה מתפטרות וזה ממש מגיע למה. אז תשימי דיסקים שם, זה גם נקרא תוכחה. אני חושבת לפעמים במשרד, אני שומעת שיעורים ככה בין לבין שאני יכולה להגיד בין לעבודה, אבל כל כך רחוקים מהעולם הזה שלא משנה כמה תדבר איתם וכמה תסביר להם ואפילו ניסים שקראו לי שם. את תתפלי, את יודעת כמה קיבוצניקים הכרתי, קיבוץ קיבוצניק מבית השיטה ששנאו שם שנאת מוות את הדת לפני 12-13 שנה. באתי לשטוף את האוטו שלי בקרווש בניו יורק, דיברתי עם איזה ישראלי שקצת קרוב למסורת, אמרתי לו תבוא יש הרצאה שלי היום בלילה. אומר לי מה הנושא? אני אומר לו חיים אחר המוות. אומר לי אני היום עובד משמרת לילה. פתאום עומד שם אחד עמוס אפרוני קיבוצניק מבית השיטה, הוא בא אליי אומר לי ככה בחיוך, תגיד, מה אתה מאמין בשטויות האלה, חיים אחר המוות? אמרתי לו, לא. אומר לי, אז איך אתה מרצה על זה אם אתה לא מאמין בזה? אז אני אמרתי לו, אני לא מאמין, אני יודע בוודאות שזה קיים. אומר, מה, מישהו חזר משם? מכיר אותו? הוא הלך בין ישיבת נתיבות עולם. הוא חסיד של החלבן, השם שלו נחמן אפרוני. לא, לא, לא נחמן, זה מישהו אחר. עמוס אפרוני. אפרוני, הוא מבית השיטה. כן? כן, הוא עכשיו חסיד, נחמן. יכול להיות, אבל אני, אז שאני הכרתי אותו בקר ראש, הוא היה קיבוצניק רחוק מלהיות חסיד. ואיך הוא בכלל התחיל לדבר איתי? הוא אמר לי, מה, אתה מאמין בדבר? אמרתי לו, לא, אני יודע. אומר לי, מה, מישהו חזר משם? אמרתי לו, מיליונים חזרו משם. תבוא להרצאה היום בלילה. אומר לי, לא, אני היום גם עובד משמרת לילה. אמרתי לו, הנה, יש לי בשבילך ספר. ראיתי שהוא אינטליגנט. שלפתי מסילת ישרים, אמרתי לו מתנה ממני. אומר לי מה זה? אני אומר לו זה ספר של הרמח"ל, מגדולי המקובלים, תכלית החיים, תכלית העולם. אחרי 3 ימים הוא מטלפן לי, אתם יודעים, הוא לא יודע מה זה רב, כבוד הרב, בואי נע! בואי נע, הספר הזה, בואי נע. הרבה שנים כבר לא שמעתי את המילה הזאת. בואי נע! הספר הזה מדהים! איך זה שאף אחד לא יודע את הדברים האלה? כמו שהיא תיארה, רחוק מן הים. אומר לי, אני רוצה שאתה תיתן אחד מהדרשות שלך לחבר'ה שלי במנהטן, אתה מוכן? כולם קיבוצניקים. אמרתי לו, איפה? אומר לי, בבניין ברחוב כך וכך, בעל הבניין ישראלי, כולם עובדים אצלו בתחנות לשטיפת מכוניות, כולם קיבוצניקים, מנהלים שם את כל הפועלים הגויים, תבוא, תן דרשה. הלכתי לשם. נתתי שם, קודם כל היה שם קרוב ל-40 קיבוצניקים וקיבוצניקיות, כולם שמאלנים, כולם שונאי דת, חרב עליהם עולמם שראו את הקיבוצניק החמוד הזה, אפרוני,
מתחיל לדבר על דת וכבר שוקל ללכת לישיבה, שומעים? תוך שבוע, שבוע, תראו מה זה. באתי לשם, חדר קטן, 40 איש נדחסו שם, קירות בצבע סגול כהה, כולם מעשנים חשיש, בפנים שלי ישן, לא ראיתי את הפרצופים שלהם, ועוד בנוסף לכל, ציפורים עפים בחדר. יש שם כלוב פתוח, נותנים לציפורים חופש, עולם החופש. אני מדבר, הציפור מתקיף אותי מימין, עושה ככה, אני כל רגע ככה. ואני שעות, שעות עונה להם שאלות, והם לא מעניין אותם בכלל, אני מדבר איתם. פתאום קמה איזה אחת, עמוס, שלא תעשה לנו את זה. אל תיתן לו לצייד הנפשות הזה, האכזר הזה. שלא ייקח אותך מאיתנו. עמוס, אני אשב עליך שבעה. פתאום הוא קם. איזה ערב זה היה, יש לי צמרמורת שאני נזכר בזה עכשיו. פתאום הוא קם. אומר, חבר'ה, לראשונה בחיי, אני באמת מבין מי הם חבריי. זה שמה כמו ביאליק ועמוס עוז. אומר לו, אומר להם, אני בוש ונחלם שאתם חבריי. חשבתי שאתם חברים, אתם בכלל לא נתתם לבן אדם לדבר. בואי נה, אתם שמעתם מה הוא אומר? אתם קראתם את הספר הזה שאתם מזים לדבר? לא ניסיתם אפילו להקשיב מה הוא אמר. אני את כל מה שהוא אמר פה לא ידעתי. עכשיו אני עוד יותר מחוזק. בקיצור, שלחתי אותו פה לישיבת נתיבות עולם בבני ברק של האינטליגנטים. אחרי כמה חודשים באתי לבקר אותו. כבר גידל זקן מאז. אני נכנס לישיבה. עכשיו אתם תארים לכם שאחד שנראה עם כזה זקן, כיפה גדולה, גמרה ביד, ואני פתאום נכנס עם החליפה, בלי זקן, ככה נכנס פנימה. כל הרב! כל אלה מסתכלים, איזה רב? מי מביניכם הרב? הוא מתחיל לספר בזה. טוב, אומר לי, אני רוצה שתדבר אצלנו בקיבוץ בית השיטה. אמרתי לו, בשמחה, תארגן. ארגן. אבא שלו תלפן לי, מזרחי, שלא תעיז להראות את פרצופך פה בקיבוץ. אם אתה תגיע לפה, אני אביא פה את כל הקיבוץ, אנחנו נשכב בשין גימל, על גופתי המתה אתה תיכנס. לא ייתן לך לצוד כאן עוד נשמות. גם הוא בסוף התחיל להתקרב לדת. היום יש שם בית כנסת, בזכות אותו לילה. בית כנסת שם בקיבוץ בית השיטה, בית כנסת במקום הכי כופר במדינה. לכן התשובה הייתה בשבילה, אבל היא כבר הלכה בינתיים. התשובה הייתה בשבילה, כופר הכי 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 גדול, אתה לעולם לא יודע מה ידליק אותו. נכון שהסיכוי יותר קטן, נכון שחלק מהם זה מהערב רב, נכון? נכון שהם כבר אין להם זכות אבות, כי הרבה מהם מנותקים הרבה דורות, גם זה נכון. אבל היו דברים מעולם, מה, חסרים שמאלנים שחזרו בתשובה? חסרים אנשים שהיו כל מיני דברים וחזרו בתשובה אמיתית? חסרים כאלה? לא, יש הרבה כאלה. אם אתה לא דברן, אל דבר, אתה תעשה נזק. לא כל אחד יודע להוכיח. הם יתחילו להתקיף אותך עם שפינוזה וכל השקרים שלהם, יבלבלו אותך, אז אתה תראה טמבל, אז עד רבה הם יגידו, אתה רואה, הם בכלל לא יודעים מה זה דת. תגיד להם, הנה. מה, תענה לי על השאלה הזאת, אני לא דרשן. אני לא דוקטור, הנה דוקטור לנשמות, תקשיב. הנה הרב הזה והנה הרב זה, מה שיש לך טוב שהוא יודע לשכנע. תן להם. כדאי לך, מה יש לך להפסיד? רע, רע, לא רע, אתה קיבלת מצוות תוכחה, הוכחת אותו. היום השם עשה לנו חיים קלים. אתה יכול בשנייה, בשקל, להוכיח בן אדם. קום לשבור את הראש 4 שעות, הנה 4 שעות מוכנות. כך, הוכחתי אותך. קיים מצווה עשה מהתורה, הוכיח, תוכיח את עמיתך. אני רוצה להודות לכם על הערב הנחמד והנפלא, ולידידי היקר, עורך דין ערן בן עזרא, שאני כבר רואה לאן פניו מועדות, הוא ועוד כמה דרשנים טובים יהפכו פה את כל הארץ הזאת במהרה בעזרת השם. אמן. יפיצו את כל האמת. אתם חיים פה, זה הטריטוריה שלכם. אני חוזר לגלות, אבל מי שכאן
צריכים לתמוך באנשים האלה שהם מדברים את האמת בלי מורא בכל דרך שהיא, רבותיי. ספרים האלה של ההוכחות הם אדירות. נתתי אותם לכמה אנשים באמריקה, התהפכו להם החיים. דיסקים, קלטות, תמיכה כלכלית וכולי. עכשיו אנחנו עושים סליחות. יש כאן איזה מודעה, רבותיי. מודעה לפני שמתחילים סליחות. קודם כל, יש כאן רשימה לעילוי נשמת, שהשיעור הזה יהיה לעילוי נשמת כל אלה שמופיעים וצריכים. ויהיה בשבוע הבא, ביום חמישי, הזכרת שחודש בבית משפחת... מה זה, ברח? בית משפחת... מה זה? ברחוב מנחם בגין. ברחוב מנחם בגין. בבית המשפחה, ברחוב מנחם בגין, נער בן 17... כיתה י' לא עלינו, רחוב מנחם בגין 501, שעה 6:30 בערב, יום חמישי הבא. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.